בוקר טוב לכולם, איזה כיף שהצטרפתם יום ראשון, חוזרים לשגרה, אנחנו עדיין מחזקים מרחוק. אנחנו ניקח עוד איזה 2 דקות ככה לתת לכולם לעלות, בינתיים נשמח לראות מי איתנו, אז כתבו בבקשה בצ'אט את השם שלכם, מאיפה אתם, כדי שנכיר קצת. בוקר טוב לירדן מראשון, ואוהד מרשות הטבע והגנים. שזה מכל הארץ בסופו של דבר. נכון. ומעיין מהרשות הלאומית לביטחון קהילתי. ואריאלה מרשות המיסים, ומירי מחוף הכרמל. וחדווה מארכיון העיר חיפה. וואה, טוב, אז יש לנו גם צפונים. מיקי ממשגב, טובה מהלמ"ס, גיל ממשרד הפנים, בוקר טוב. אוי, גיל זה, גיל גורן הוא משתתף קבוע. דניאל מעיריית ירושלים. משתדל. משתדל. טוב, נראה לי שנתחיל, אה? נתחיל? יש ליאור. לנו גם את חיים מאילת. חיים מאילת, יס, מכל הארץ. טוב, כבר יש לנו, נראה לי שכבר עלו. בוקר טוב למירב, לישראל מירושלים, ומירב מאילת, עוד אילתית. רויטל משרד החינוך, יאללה, בואו נתחיל. אז ברוכים הבאים ובוקר טוב, וכיף שהצטרפתם, וככה היום הראשון שאנחנו חוזרים לשגרה, אנחנו עדיין ממשיכים השבוע את התוכנית הוובינרים שלנו, אנחנו עדיין מחזקים מרחוק, אז תודה לכל מי שהצטרף. הבוקר אנחנו שוב עם ליאור דוידוב, אנחנו בעצם בוובינר שהוא השלב הראשון, לדבר עם המידע, צעדים ראשונים בעבודה עם נוטבוק וג'מיני. אנחנו הדיגיטלית, מי שככה זה פעם ראשונה שהוא איתנו בוובינרים, הדיגיטלית הבית להכשרות של מערך הדיגיטל הלאומי, ומקדמים טרנספורמציה דיגיטלית בממשלה, עושים המון הכשרות בנושא דיגיטל במשרדים, זה מאיצי דיגיטל, כמובן הכשרות AI, הכשרות ענן, מאיצי דאטה, סייבר ועוד. ואנחנו ככה קצת לקראת עידן חדש בממשלה, אנחנו לקראת הטמעת גוגל וורקספייס בממשלה, על פי ההחלטה שהתקבלה, בעצם משרדים התחילו להיכנס ולקבל כלי בינה מלאכותית, ובכלל את כל החבילה של גוגל כמובן בשלבים, אז אנחנו ככה גם מתכוננים לזה. וכמה דגשים, אז קודם כל המיקרופון סגור, אבל תשומת הלב פתוחה, אז תהיו איתנו, אם יש שאלות אפשר לכתוב בצ'אט, אם מישהו ממש רוצה להגיד משהו, אנחנו גם ניתן לו לדבר, תרימו יד, ניתן לכם גם לדבר, כמובן כתבו לנו שאלות, אנחנו נעשה עצירות יזומות עבור שאלות, גם באמצע, גם לקראת הסוף, ואנחנו כן נשתדל להגיע להכל, שתפו איתנו פעולה, כמובן נשלח משוב בסוף, מאוד חשוב לנו לשמוע איך היה לכם, מה אנחנו יכולים להשתפר, במה אנחנו טובים, וזהו, אז שיהיה המון בהצלחה, וליאור עליך. מעולה. אז רק אם אפשר, מסך שלי. אני אגיד בוקר טוב לכולם, בזמן שאני משתף מסך, בוקר יופי. טוב גם לריקי ממשרד הפנים שכתבה בינתיים, ויעל מרמלה. כן, כן, חבר'ה מצטרפים. האמת היא מרגש, כן. כאילו לא ידעתי מה יהיה ביום ראשון של היום הזה. אני שמח לפתוח יום ראשון בשאיפה של שגרה קצת יותר ארוכה, של התנהלות יותר נורמלית, אז ממש כיף אמן, אמן. שעליתם, 81 אנשים, אני וככה סיגל אמרנו, אם נהיה מעל 50 נהיה מבסוטים, ויש כבר יותר, אז 82 ועוד עולים, אז כאילו, כן, אין אנחנו קאונטינג, אין קאונטינג, אז עם מהמם, קאונטינג. אז ממש ברוכים הבאים, זה למעשה המפגש הראשון מבין שניים השבוע שלי, לוקחים את כל העולם של ג'ימיני ונוטבוק LM, היום אנחנו יותר מדברים על הסטפ 1 של תוך התהליך,
בהמשך השבוע יש לנו סטפ יותר גבוה כחלק מהעניין, ואנחנו נרוץ בשעתיים הקרובות האלה יחד. אז אני ליאור דוד, ואני מנהל תהליכי שינוי בארגונים, למעשה עובד עם ארגונים דרך הקרביים שלהם, מזהה את תהליכי העבודה, את האנשים, את צורת החשיבה, ולמעשה בונה צורות חשיבה של חדשנות, ומזין אותם פנימה, בין אם זה עולמות של AI, בין אם זה עולמות של חשיבה יצירתית, בין אם זה בכלל יכולת של לייצר תרבות ארגונית אג'ילית הרבה יותר. אז זה ממש בקצת על עצמי, ואם נחשוף קצת אהבות ישנות ונחבר אותם ל-AI, אז מה זה מעולם, היה לי חלום, אני חושב שמאז הסרט השלישי שיצא שבוע של הג'די זה להיות ג'די, אז נוטבוק אליהם מפרגנה לי, והפכתי לאובי וואן קנובי, זה בזכות הזקן שלי, ועוד חלום היה לי שהיה לי איזשהו דמות אנימציה, זו הדמות האנימטורית שלי, אבל באמת באמת אני חושב שהחלום האמיתי שלי מעולם הקולנוע היה להיות ג'יימס בונד, אז זה אני בלי זקן בלוק הג'יימס בונדי שלי, ותודה רבה לנוטבוק אליהם שיצר לי תמונות, וטיזר קטן, גם אתם הולכים ליצור היום כמה תמונות שלכם בתוך נוטבוק אליהם, אז stay tuned, קורה בערך לקראת אמצע סוף המפגש שלנו, אז גם זה משהו שאנחנו נעשה היום. אז מה בכלל נעשה היום? נשים רגע את הדברים על השולחן. אנחנו נכיר מהי סביבות העבודה, גם של ג'מיני וגם של נוטבוק אליהם, איך הם נראות, מה לוחצים, מה עושים, איך זה נעשה. נבין איך כותבים פרומפטים נכון, כאלה שמביאים תוצאות טובות ומהר. נדבר על איך בונים שיחות, מתי פותחים שיחה חדשה, מתי לא, איפה השיחות נמצאות, איך ממשיכים שיחה שכבר התחילה, ואני רוצה לחזור אליה בהמשך הדרך. אנחנו ננסה לנהל את כל נושא השיחות בצורה שתהיה יותר יעילה. אנחנו נעבוד על קבצים, איך מעלים קבצים, איך אני מדבר עם קובץ שאני משתף אותו, מה מותר לעלות, מה אסור לעלות, איך הדבר הזה נעשה בצורה יעילה, ונכתוב. נכתוב עם נוטבוק אליהם, נכתוב עם ג'מיני, נכתוב מסמכים, נכתוב מיילים, נכתוב דברים שאתם תבחרו לכתוב, ונדע לשפר ולייעל אותם טוב יותר. נפתח מחברת ראשונה של נוטבוק אליהם, אני אסביר מה זה נוטבוק אליהם, איך עובדים אותה, מה המטרה שלה, וממש נפתח פיזית את המחברת הראשונה, ונתחיל לעבוד גם בתוכה, נזין לתוכה מידע, וגם נייצר את המצגת הראשונה שלנו בנוטבוק אליהם. מי שיעשה את זה איתנו היום, הוא יהיה מוכן ובשל למפגש הבא שלנו, שם אנחנו ניקח את כל הדברים האלה, ונלביש עליהם לרמה עוד יותר גבוהה, ונצלול לדברים יותר משמעותיים. אז זה צעד ראשון בתוך ג'מיני ונוטבוק אליהם. יהיה לכם תמיד מקום לשאול שאלות ולהעלות דברים. גם יהיה לנו שיחה עם הצ'אט בסטנגה, אז תשתפו, ככה נוכל גם ללמוד מהדברים שאתם עושים. אחלה. אז אני מתרגש מהאירוע הזה, או מתלהב ממנו, או קצת בשוק ממנו, תלוי איך אנחנו רוצים לראות את הקונספט הזה. אבל איך רגע, אנחנו... ליאור, שנייה, לפני שאתה מתרגש, אני שכחתי שקף ממש חשוב, אז אני רגע מתפרצת, בסדר? בטח. על שימוש בטוח ב-AI, כמובן. אז כאילו כמה דגשים, ואנחנו ככה כל הזמן אומרים את זה וחוזרים אחרי זה, אבל באמת חשוב להזכיר, וגם ליאור תוך כדי ההדרכה כמובן במקומות שזה רלוונטי, אנחנו לא מזינים מידע רגיש או פרטים מזהים לכלי ה-AI, אם הם לא במשרד שלנו, זאת אומרת, אנחנו עדיין לא בכל המשרדים, או ברוב המשרדים, עוד אין כלים שאתם יכולים להשתמש בהם בתוך המשרד, אז כמובן שאנחנו לא מעלים פרטים ומידע רגיש, בטח לא פרטים אישיים, נבדוק, נאמת כל מידע, כל תוצר, כל מקורות, ההחלטות העסקיות או הארגוניות רק על סמך הידע המקצועי שלכם, זאת אומרת בסוף זה כלים שעוזרים לנו לקבל החלטות, אבל ההחלטה היא שלנו, וכמובן כמו שאמרנו, אם יש לכם כלי משרדי, אז להשתמש בו, ובאמת השימוש בו הרבה יותר בטוח. אז זהו, אז סליחה, ואפשר להמשיך. יאללה, תודה. חשוב. חוזר לשתף. הייתי בשקף הוואו שלי, אז התרגשנו. בואו נדבר על איך השעתיים האלה הולכות להיראות, אז אם אתם גם שומעים אותי וגם עושים דברים אחרים, תקשיבו שנייה לתוך האירוע, כי יש פה התנהלות שחשוב שתהיו בה, כי זה יעזור לכם באמת לנהל אותה נכון. יש פה 7 תרגילים, שאתם הולכים לעשות אותם. אני אנחם מה עושים, איך עושים, אנחנו נדבר עליהם, אבל זה סדנה פרקטית. זאת אומרת, תנסו ליצור לכם את המרחב למידה, בצורה שאתם תמצאו את עצמכם מקלידים על המחשב שלכם, ועובדים. זה ממש ממש פרקטי. אמרתי, נתחיל מלמטה, ולאט לאט נוסיף עוד רובד ועוד רובד ועוד רובד, ויהיה דילוג בין מסכים, בין המסך של הצ'אט למצגת שלי, לבין העבודה עם הג'ימיני, הנוטבוק אליהם, לכן יהיה לכם תנועה. אז שימו לב איפה הזום נמצא, איפה הגוגל שלכם נמצאים, כי אנחנו נדלג בין מסכים, לכן מחשב,
הוא הרבה יותר טוב מאשר סמארטפון. בסמארטפון יהיה לכם קצת יותר מורכב לעשות את הסדנה הזאת בדילוג בין המסכים, ויהיה רצף. תרגילים יובנו אחד אחרי השני, אחרי השלישי, יהיה איזושהי התפתחות של תהליך התרגילים עצמם, וננסה ש80% מהזמן אתם תעשו, ואני אדבר, הרגשתי ש80% זה מוגזם, אני אשנה פעם הבאה ל70%. בסדר? אבל זה ממש סדנה שהמטרה היא תהיה שאתם תעבדו. זה הראונד שלנו בשעה ו50 הקרובות, אז תהיו מחוברים רגע למי שרוצה. אז אחרי שהבנו ואנחנו רוצים להתחיל, אז אנחנו מתחילים. מהמם. קצת על ג'ימיני. ג'ימיני, בסופו של דבר, כלי של גוגל. בסדר? הוא LLM, שהוא מודל שפה. מודל שפה זה מודל שיודע ללמוד את השפה שאנחנו מדברים עם המכונה, להבין אותה, להשליך לכל מערכת הלמידה הגדולה שהוא מקבל, ולהוציא לנו פלט של מידע, בין אם זה טקסטואלי, ויזואלי, של מצגות, ולמעשה לג'ימיני יש מגוון בני דודים או אחים. אנחנו מכירים את ChatGPT, את Copilot של מייקרוסופט, או את קלוד שכרגע נמצא ככה בכותרות, מי שמכיר. כולם למעשה כלים די דומים, אוקיי? בלבל שאנחנו מדברים, עושים דברים בצורה די טובה ודי דומה. אני מאוד שמח שהמדינה בחרה לעבוד עם ג'ימיני, כי אני חושב שזה אולי הפוטנציאל הכי גבוה מכל הכלים שנמצאים כאן. בנוסף, ג'ימיני אמרנו, הוא גוגלי. הוא בדיוק כמו כלי של ג'ימל או היוטיוב או דרייב. זה עוד כלי ששייך לסל הכלים העצום של גוגל, ומה שזה אומר זה שהוא יודע לאט לאט להתממשק עם עוד ועוד ועוד כלים. זאת אומרת, תחשבו על פריסה הגדולה של כלי גוגל, ויש לנו למעשה מכונת AI, שמתחילה ללמוד לדבר עם כל הכלים הנוספים של גוגל, וזה יוצר לנו מכונה על סטרואידים, זאת אומרת, מכונה שיודעת להכיל את כל הכלים של גוגל ביחד, ולהרוויח מהם המון. איפה אני מוצא את ג'ימיני ברמה של חיפוש? אני נכנס למעשה לדפדפן של גוגל, גוגל כרום שלי שנמצא, ובצד ימין יש את 9 הנקודות האלה שנמצאים שם למעלה. למעשה כשאני אלחץ על זה, ייפתחו לי כל כלי גוגל. שם אני אמצא את הדרייב שלי, או אני אמצא את החיפוש של גוגל, את יוטיוב, את ג'ימייל, את הגוגל טרנסלייט, וגם פה למטה יישב לי ג'ימיני. זאת אומרת, כל פעם שאני ארצה להיכנס לג'ימיני, דרך נוחה למצוא אותו די במהרה, פותחים טאב חדש ונכנסים לג'ימיני. אז אנחנו מעולים, אנחנו יודעים כבר להיכנס, אז זה נהדר לנו. אז בואו נכיר רגע את סביבת העבודה. אני רגע אסביר מה אנחנו עושים, אני אפתח את הג'ימיני שלי, אני אראה לכם, משם אנחנו נתחיל לעבוד. אז אנחנו נבין את כל עניין הרישום, איפה נמצא סרגל ההתמצאות שלנו, איפה מרחב הפרומפטים שלנו, איך אנחנו מוסיפים קבצים ועושים עוד דברים בהוספות שיש בג'ימיני. נדבר על מה זה מודל חשיבה שיש לו, כמה אלמנטים קטנים שאני אראה לכם שיעזרו לכם לדייק את הדברים עצמם, וגם נראה איפה נמצאת היסטורית השיחות שלנו. אז אני יוצא רגע מהמסך הזה, מדלג למסך של ג'ימיני שלי, נכניס אותו פנימה, והנה אנחנו כאן. אז ניקח רגע איזשהו עיפרון שאתם תוכלו לראות אותו בצורה נוחה יותר. מעולה, אנחנו נתחיל מחדש. נפתח ג'ימיני חדש, נפתח צ'אט חדש, לא בא לו כל כך, נרענן אותו. טוב, ברוכים הבאים לג'ימיני. מי שלא מכיר, אני אעשה לכם רגע היכרות ראשונית. איך אני יודע שאני בכלל רשום לג'ימיני? אני אסתכל בצד ימין שלי, יש לי למעשה את הסימן שלי שאני מחובר לתוך גוגל באופן כללי. במקרה שלי האות למד ליאור מובילה, יש כאלה שיש להם אותיות באנגלית, לפעמים זה קיצור בשם המשפחה ושם הפרטי שלכם, וזה מאפשר לנו לדעת שאנחנו למעשה רשומים בתוך הכלי הזה. אוקיי? ליד זה יהיה רשום מה הגרסה שלי. אוקיי? אני משלם את $20 לג'ימיני כל חודש, והגרסה שלי היא גרסת פרו. גם אתם צפויים לקבל את גרסת הפרו דרך משרד הממשלתי שאיתו אתם עובדים, ולכם גם יהיה עוד מגוון כלים נוספים ואפשרויות נוספות שהן לא חינמיות בתוך הכלים של גוגל. זה למעשה תהליך הרישום. אם אתם רואים שאין לכם כאן שם בכלל, זאת אומרת שעוד לא נכנסתי עם המחשב שלכם לגוגל. תצטרכו להיכנס, לפתוח תיקייה חדשה, ופה יהיה לנו לחיצה על האקאונט של לא רשום על שמכם, תצטרכו להירשם עם הג'ימייל שלכם. ג'ימייל וסיסמה,
ישנה לכם את הפוזיציה הזאת, ואתם תהיו ישר בתוך ג'ימיני בדיוק כמוני. אז מה יש לנו כאן? בצד שמאל יש לנו את סרגל ההתמצאות. סרגל ההתמצאות אנחנו נוכל לפתוח שיחות חדשות, בניו צ'אט, כל לחיצה על זה, יפתח לנו שיחה חדשה שאיתה נוכל לדבר עם הצ'אט. מתי אנחנו פותחים שיחה חדשה? ואיך בכלל הדבר הזה עובד? כשאני פותח שיחה, אני רואה את מרחב הפרומפטים שלי שנמצא כאן, שבמרחב הזה הוא מרחב ריק. זאת אומרת, עדיין לא דיברנו בשום צורה בשיחה הזאת עם ג'ימיני. זאת אומרת, הוא לא יודע על השיחה הזאת עדיין כלום, ואנחנו מתחילים בדף חלק. אם אני רוצה עכשיו לכתוב ברכה להורים שלי, אני יכול לכתוב לו, תכתוב ברכה לאבא שלי, ליום הולדת 80, הוא מאוד אוהב ספורט ומאוד אוהב whatever, תחליטו, ואני אנהל שיחה. וכל השיחה הזאת תהיה מיועדת לברכה עם אבא שלי. אבל אם סיימתי עם הברכה לאבא שלי לגיל 80, ועכשיו אני רוצה לדבר רגע על עניין של עבודה, כן, אני רוצה רגע להתייעץ עם ג'ימיני על אתגר שיש לי, או על איך אני יכול לענות לתושב או לאזרח על מייל שהוא ענה לי, ואני רוצה לענות בצורה אחרת. אם אני לא אפתח שיחה חדשה, ואני אמשיך את עדיין השיחה שניהלתי עם אבא שלי, הוא קצת יבלבל אותו. זאת אומרת, הוא ינסה לשאול את עצמו, מה הקשר בין אבא שלך לאזרח, ולתשובה שאתה רוצה לעשות, ולמעשה יתחיל ללכלך את המידע שהוא אמור לתת לי, ויוריד את איכות התשובה שאני מקבל. לכן, בכל פעם שאנחנו רוצים לדבר על נושא אחר או חדש, אני אעלה חזרה, ואני אלחץ על ניו צ'אט, ואני אפתח שיחה חדשה. אין לכם הגבלה לכמות השיחות שאתם פותחים. אל תמצמצו לפני שאתם פותחים שיחה, פשוט תפתחו שיחה, ותמשיכו לדבר, ותתחילו לדבר על נושא חדש. את השיחות שדיברתם תוכלו לראות פה למטה. מייל עובד מאחר לישיבות, איך לבטל מנוי לנטפליקס, ביטלתי אחרי 8 שנים, אז שאלתי אותו איך לעשות את זה בצורה יעילה, שיפור מצגות למתחילים, כלי AI למחקר אקדמי, כל אחד מהם מכיל למעשה שיחה שלמה שדיברתי עם הצ'אט, הנה זה הבת שלי, 5 הכבישים הארוכים בישראל, אז היא גם כן משתמשת בג'ימיני שלי, כל חלק וכל שיחה, אם עשיתי השוואה בין חבילת הסלולר למשפחות, אני בדיוק רוצה להחליף סלולריה, שאלתי אותו, תשווה לי בין חבילות סלולריה מוצעות, ותמצא לי למעשה פתרונות. אבל מה שחשוב לי עכשיו זה לא אם זה סלקום או משהו אחר, זה להבין שאם החלטתם לפתוח שיחה חדשה, לשנות נושא, תפתחו שיחה אחרת. מה עוד יש לנו כאן, חברים? יש לנו את כפתור החיפוש, היכולת שלי להיכנס ואני אומר, רגע, היה לי כבר שיחה שדיברתי איתו בעבר, על מכרז שאני רוצה להוציא ארגוני, ואני לא מוצא את זה. אז אני פשוט יכול ללחוץ על חיפוש, ולהוסיף איזושהי מילת חיפוש, שאני חושב שהייתה בתוך השיחה הזאת, והוא יראה לי את כל השיחות שהיה לי בעבר עם המילה הזאת, בדיוק כמו שאתם מחפשים נניח בג'ימל, איזה מייל שהיה לכם חיפוש, תלחצו על חיפוש ותוכלו לראות. בצד שמאל יש פה את כל הנושא הזה, זה נקרא ג'מים, ג'מים היא איזו סדנה אחרת שאנחנו נעשה, זה איך אני בונה סוכנים בתוך ג'ימיני, אז אם יהיה המשך לוובינרים סוכנים, אתם תוכלו גם להצטרף לזה ולרוץ יחד. מה קורה פה במרכז? כאן למעשה קורה הקסם המרכזי, זה המרחב של השיחה, שאילתות. במרכז יש את המקום שבו אני כותב את הפרומפט שלי. פרומפט שווה שאילתה, מה שאני מבקש מהמכונה לעשות. Okay? ככל שאני אדע להסביר לטוב יותר מה אני רוצה לעשות, כך רמת התשובה תעלה. אבל כדי לשפר את רמת התשובה, גם לא קשור לפרומפט, יש לי כאן את האפשרות של fast, thinking או pro. מי שיש לו גרסה בעברית, יהיה כתוב לו זריז, מעמיק או מומחה. ממליץ לכם באופן קבוע לעבוד בגרסת ה-thinking. ומה ההבדל ביניהם? זריז או fast אומר, תכתוב לי פרומפט ואני אתן לך תשובה זריזה די טובה. אפילו טובה מאוד. thinking אומר, תכתוב לי שאלה, ג'ימיני ייקח לו עוד 3 עד 5 שניות לענות, אבל הוא יעלה את רמת התשובה משמעותית. אז לכן, כשאנחנו עובדים בעולם מקצועי, תעבדו באופן כללי ב-thinking, תחכו עוד 3 שניות, 5 שניות, זה לא באמת הרבה זמן, אבל רמת התוצאה שאתם תקבלו תעלה בצורה משמעותית. אז זה היה החלק הזה, אז אני אעביר את זה ל-thinking, אז שימו לב שזה משתנה. בצד שמאל יש לי את הפלוס, את היכולת שלי לעלות למכונה מידע. כי אני יכול לעלות לו קבצים, אני יכול לעלות לו קבצים מתוך הדרייב שלי, אני יכול לעלות לו תמונות, אני יכול לעלות לו קוד, ואני אוכל לעלות לו גם נוטבוק LM. בוובינר הבא שלנו, אנחנו נחבר בין נוטבוק LM לג'ימיני,
יחד עם השני. וכאן במרכז אתם יכולים לראות עוד ועוד דברים שאני יכול עוד לעשות, אבל אנחנו מתחילים בהתחלה. אז אני מבקש מכולכם להיכנס רגע לג'ימיני שלכם. כנסו, תלחצו על שיחה חדשה, ותגיעו למעשה למרחב הראשי, ואני אנחה אתכם רגע בתהליך של עבודה עם ג'ימיני ביחד. אז קחו רגע דקה, תיכנסו פנימה, ותחזרו למצגת שלי. זה מה שאמרנו שאנחנו נעשה. ואנחנו למעשה מתחילים לכתוב. התהליך שלנו הוא למעשה איזשהו משחק חימום, שהוא חימום קונקרטי. נניח ואנחנו, יש לנו צוות שאנחנו מנהלים, או מנהלים שיש להם מנהלים, וקורה שיש איזה עובד אחד שמשהו קורה לו, כל הזמן מאחר באיזושהי צורה, ואני רוצה רגע לכתוב לו איזשהו מייל על איחור. איפה שאני רואה שהארגון שלי חיבר אותי לפרו, איפה את רואה? רק אם נכנסת עם הג'ימייל שלך פנימה ואת יכולה לראות את זה. אם לא, ואתם עדיין לא רשומים לפרו, זה עדיין ממש בסדר ליום שלנו. בסדר? חברים, הכל בסדר, אנחנו כרגע הגרסה שמכניסה אתכם פנימה, כל עוד אתם רשומים אליה, היא ממש מספיקה למה שאנחנו נעשה היום, אז אין בעיה, בסדר? אם יש אפשרות להירשם עם המייל הארגוני ולא הג'ימייל, אם המשרד שלכם כבר חיבר את המייל הארגוני שלכם, הג'ימייל הארגוני שלכם פנימה, זה אפשרי. אם זה עוד לא קרה, אז עדיין לא. אז סבלנות סביב העניין הזה, אז זה חלק מהעניין. אני אענה על שאלה האחרונה, אם נותן לי יוזר שגוגל מהארגון, אז יכול להיות שיש לי ג'ימייל מהארגון, כן? אני אענה על זה, בעיקרון צריך לבדוק, בסדר? במשרד. אם יש לכם רישיונות, אני מניחה שאתם יודעים, בסדר? דרך המשרד. אז כאילו, אם אתם לא בטוחים ויש ספק, אז כמובן לשאול, בסדר? אצלכם מי שאחראי שם מבחינת מערכות המידע, מי שיש לו כלי ארגוני בדרך כלל יודע, זה מפורסם, זה כמובן עם הנחיות וכן הלאה. מעולה. הבקשה הראשונה שאני רוצה שתפעילו את ג'ימיני זה כזה דבר. פיתחו שיחה חדשה וכתבו את הפרומפט הבא, בדיוק כמו שאני כתבתי. כתוב מייל קצר לעובד שמאחר לישיבות, ספק תשובה אחת בלבד. מבקש מכל אחד מכם לקחת את הפרומפט הזה, לפתוח ג'ימיני, במקום שהראיתי לכם שאנחנו כותבים את הפרומפטים, לכתוב לו את הפרומפט הזה. כתוב מייל קצר לעובד שמאחר לישיבות, ספק תשובה אחת בלבד. אני גם אצטרף אליכם בג'ימיני שלי, סליחה. הנה אני בדיוק התנסיתי בזה 5 דקות לפני שעליתי איתכם. גם אני כתבתי, כתוב מייל קצר לעובד שמאחר לישיבות, ספק תשובה אחת בלבד. הוא כתב לי, רציתי להציף, הנושא שלו, חשיבות העמידה בזמנים בישיבות הצוות. הוא אומר לי, היי, שם עובד, תוסיף את שם העובד. רציתי להציף נקודה שחשובה לי להמשך העבודה המשותפת שלנו. שמתי לב שבזמן האחרון אתה מתקשה להגיע בזמן לתחילת הישיבות. כחלק מהתרבות שאנחנו בונים כאן, אני רואה ערך רב בניצול מקסימלי של הזמן המשותף שלנו ובכיבוד הזמן של שאר המשתתפים. אשמח שתקפיד על ההגעה בזמן, החל במפגש הבא. אם יש חסם קבוע שמונע ממך לעשות זאת, בואו נדבר על זה ונתאם ציפיות. מי מכם קיבל תוצאה יחסית דומה לשלי? אתם יכולים לכתוב לי, או לעשות לי לייק כזה, שקיבלתם תוצאה יחסית דומה, דומה אבל שונה. תודה, עידן, מצוין. אם אתה רוצה לכתוב במה הוא שונה, אני בטוח שזה לא יהיה אחד לאחד, אבל יש כנראה דמיון. ישראל, תודה רבה לך, מצוין. אנחנו רואים, אתם תראו גם מי שלא עונה לי, הנה כבר קיבלתי, הנה אסיה כבר העלתה פה. אם רציתי להפנות תשומת לב, שבתקופה כאן נרשמו מספר איחורים להגעה, כפי שאתה יודע, לישיבות האלה יש חשיבות רבה, לסנכרון העבודה, אנחנו רואים שיש איזשהו נימת טון דומה. בסדר? הסטורי טלינג של האימייל יוצא באיזשהו לבל יחסית דומה אצל כולנו. אשמח על הקפדה יתרה, וכיוצא על הדברים וזה, קצת יותר, אולי אצל מיקי הוא יותר אסרטיבי, אחלה, אולי גם מכיר אותה קצת יותר טוב. אבל מה שחשוב לי שנבין, הוא שכשאנחנו כותבים פרומפט דומה, לרוב נקבל תוצאות די דומות אחת לשנייה. זה לא אומר שזה יהיה מילה במילה. זה, לדוגמה, אם אני אגיד לו, תכתוב לי לילד סיפור לפני השינה, כולנו נקבל סיפורים שונים. אבל הסיפורים יהיו תחת אותו תוכן, אותו זירה, אותו סגנון. גם פה כשאני כותב, תכתוב לי מייל
לעובדים שלי, אני כנראה אקבל את אותו מקצב, בסדר? את אותו סגנון. חלק אולי קצת יותר אסרטיבי, קצת פחות, אבל עדיין ישמור על תשובות יחסית זהות. אבל מה יקרה אם אני אבקש ממנו משהו אחר? זאת אומרת, מה יקרה אם אני אגיד לו, עכשיו, רגע, נפתח לנו את זה. זאת אומרת, עשינו את הפרומפט הזה, הפרומפט הבא, אנחנו לא פותחים שיחה חדשה, אני אומר לו, עכשיו, כתוב בסגנון של, ותבחרו דמות. זאת אומרת, עדיין יש לנו מייל מסוים, אבל פעם אני רוצה שתכתוב אותו בסגנון של דמות מוכרת. כתוב אותו בסגנון שאם דונלד טראמפ היה כותב אותו, איך זה היה נראה. או אם צדי צרפתי, איך זה היה נראה, או הדלי למה, איך זה היה נראה. אז תבחרו לכם דמות, וכתבו את הפרומפט הבא, כתוב בסגנון של אילון מאסק, או אם אתם רוצים, זה יכול להיות גם, לא יודע, משה רבנו, או פוטין, או יאיר לפיד, אתם יכולים לבחור איזה דמות שאתם רוצים שהיא דמות מוכרת, זאת אומרת שהמכונה מכירה אותה, ויודעת להעתיק את סגנון הכתיבה, הדיבור שלו, ולמעשה לשנות את המייל ביחס לזה. אז אתם מוזמנים רגע לבחור דמות, לכתוב את הפרומפט שלכם, ולהדביק לי את הפסקה הראשונה או שתי פסקאות ראשונות, אבל יחד עם זה תרשמו לי בהדבקה איזה סגנון, איזה דמות בחרתם בתוך הסגנון, ובואו נראה את התוצאות יחד. אני עוד ממתין לכם, הכל בסדר. אז אורי כבר זריז וכתב בגרסת פוטין, משמעת היא עמוד השדרה של כל מערכת מתפקדת. ללא סדר ודיוק אין ביכולתנו להשיג את היעדים שהצבנו לעצמנו. איחור לישיבות אינו רק עניין של ניהול זמן אישי, זו פגיעה ביציבות הצוות ובמשימה המשותפת שלנו. חוסר סדר ומותרות שאיננו יכולים להרשות לעצמנו, והתנהלות כזו לא תתקבל בהבנה לאורך זמן. זאת אומרת, מביא סגנון יותר קשוח, אגרסיבי, מסודר, חד. בואו נראה עוד דברים שעלו פה. מי זה? מי זה? בסגנון ג'ים קרי, או אייס ונטורה. אהבתי את עידן, לקחת את זה למקום אחר לגמרי. אני לא הולך שנייה לשחק את המשחק הזה, אבל בוקר טוב, אין לך. שים לב, הבלש כאן הוא מריח משהו, וזה לא הפגר של האוגר האבוד מהקומה השלישית, זה הריח המצחין של איחור כרוני. למי שמכיר אייס ונטורה הוא ללא ספק קיצוני, אז אני לא אקרא את הכל, אבל מעולה סחטנה להציג את זה משהו אחר. בואו נראה עוד דברים שעלו. ביבי בהחלט שכנע את העובד שלי בשלב זה לבחור בו, אנחנו לא ניכנס לזה ישראל. וורן באפט כותב, שיעור קטן על ניהול זמן. יש פתגם ישן שאומר, ההבדל בין אנשים מצליחים לאנשים מצליחים מאוד, הוא שאנשים מצליחים מאוד אומרים לא כמעט לכל דבר. אבל למה שהם כבר כמו הישיבה, אומרים כן, מתייצבים בשיא הרצינות, אני לא אקרא את הכל. אופרה ווינפרי, זה בחיים לא קרה לי, אז אני מקריא. אני כותבת לך היום כי אני מאמינה גדולה בזה שאיך שאנחנו מופיעים לרגעים הקטנים בחיים, זה בדיוק איך שאנחנו מופיעים לחיים עצמם. לאחרונה שמתי לב שאני תמיד קשה להגיע בזמן לישיבות. בצוות שלנו אני רוצה שתדע שהנוכחות שלך חשובה לי, מאוד מאוד אמפתית. ויש פה עוד הרבה דוגמאות שהעליתם, אתם מוזמנים גם אתם לגלול בתוך הדוגמאות שהעליתם, ותודה רבה על השיתוף. סדרת הוויקינגים, מיקי, הסדרה מעולה, סליחה אני לא אקריא אבל עכשיו. מה שחשוב לי להבין איתכם, זה שאם בהתחלה כתבנו פרומפט זה וקיבלנו את אותו כיוון, בחירה של סגנון של דמות אחרת משנה לחלוטין את צורת הכתיבה, וגם לפעמים את התוכן למה שאני מייצר פנימה. זאת אומרת, המקום הזה של לבוא ולהגיד לו באיזה סגנון לכתוב, מביא פריזמה אחרת לכל טקסט שתכתבו. בסדר? לכל מה שתכתבו. תיקחו את זה לברכה לילדים שלכם, למכרז שתכתבו, או למייל שכתבתם לעובד שלכם, ברגע שתגדירו סגנון כתיבה יותר מדויק, התוכן משתנה, הטון משתנה, והחוויה שעוברת היא חוויה אחרת לגמרי. זאת אומרת, יש לזה כוח מאוד מאוד משמעותי, רק בבחירה, במקרה שלנו של הדמות. אבל בואו נודה על האמת, אנחנו לא תמיד משתמשים בדמות שיכתבו לי מיילים. זאת אומרת, זה נחמד שנייה בשביל התפקיד הזה, אבל אני לא אכתוב מכתב ובסוף אני אכתוב, לפני שאתה כותב את זה, לכתוב את זה כמו אילון מאסק. זה ביום יום לא קורה, זה יקרה אם אני אעשה את זה לדברים אחרים בחיי, אבל לא לזה. אז מה שאני כן רוצה שתעשו, שתמשיכו את השיחה, לא בשיחה חדשה,
אבל הפעם תבקשו ממנו לכתוב את המייל בסגנון של תפקיד מסוים. תכתוב כמו מנהל משאבי אנוש, כמו ראש צוות טכנולוגי, כמו מפקח מחוזי, פרקליט מחוזי, תבחרו את התפקיד שלכם, שימו רגע פריזמה, הפעם של סגנון, מתוך פריזמה של תפקיד, ותעשו Enter. וגם פה אני אשמח שתכתבו לי מי התפקיד שבחרתם, ותשלחו גם את המייל שקיבלתם. אז אנחנו יורדים יותר להיבט הפרקטי של הדברים, ותסתכלו או על התפקיד שלכם, או תבחרו תפקיד אחר, ותתנסו, קחו 2 דקות, תעשו Enter, תקראו, תעתיקו ותדביקו לי, אני יקריא את חלק מהדברים שכתבתי. מישהו כתב את של בנט, משימה גדולה לפנינו, והצוות הזה עושה עבודה מדהימה. אתה יפה. רבית כתבת משהו, אבל אני לא יודע מי הסגנון. אולי אילון מסוף. בואו נראה מה החבר'ה כתבו. מנכ"ל אגד באגד. אנחנו יודעים שכל דקה קובעת שהאוטובוס לא יוצא בזמן מהתחנה, כל קו משתבש, והנוסעים הם אלו שמשלמים את המחיר. רואים כבר הסגנון מחבר את החברה, הפרודקט שלה, לתוך צורת ההתנסחות. הישיבות שלנו עם התחנות המרכזיות בניהול סדר היום, המקצועי שלנו, טרמינולוגיה של אגד, של אוטובוסים, דוגמה מצוינת, תודה מירב על הדוגמה הזאת. בסגנון התפקיד שלי, מנהל תקציב ומנהל, במסגרת בחינת היעילות התפעולית של הצוות, עולה כי קיימת חריגה חוזרת בלוחות הזמנים של ההגעה לישיבה שלך. לוקח את הטרמינולוגיה של התפקיד, ולמעשה מעתיק אותה פנימה לתוך הטון. זמן הוא משאב יקר, כלכלי, תקציב יקר, והעיכוב בפתיחת ישיבה גורר אחר ערבלות גבוהה של אובדן שעות עבודה לכלל המשתתפים ופגיעה בניהול השוטף. אוקיי? הוא למעשה עושה אנלוגיה של איחורים להוצאה והכנסה, עונה באמת על הסיפור הזה שהעליתם. מצוין. אם יש לו עוד מישהו עוד רעיון לעלות, אז הוא מוזמן, ואנחנו קופצים לצעד הבא שלנו. אז אנחנו רואים שהיכולת שלי להתאים את הסגנון לתפקיד מדייק את זה. מי שיהיה עורך דין, הוא יכתוב בצורה של עורך דין, מישהו כלכלן בצורה של כלכלן, וככל שנוכל לדייק אותו טוב יותר ברמת התפקיד, נקבל צורה יותר טובה. במפגש הבא של הוובינר בשבוע הבא, אני אלמד איך אני מלמד את המכונה לכתוב בסגנון שלי. זאת אומרת, אני לא צריך כבר להעתיק את הסגנון מדמות מסוימת או מתפקיד מסוים, אני יכול ללמד אותו לעבוד ולהכיר את הסגנון שלי, ואז אני אומר לו, תכתוב מייל אל העובד שלי, אבל תכתוב בסגנון שלי, ואז אני מקבל קיצור דרך, ולמעשה מתאים את המכונה אליי, ולקבל תשובות עוד יותר טובות. זה דורש פשוט בנייה של ג'ם קטן, שדרכו אנחנו יכולים להגדיר את מי אני ואיך אני כותב, והדבר הזה מתחבר יחד לתוך התהליך. אז מעולה. תודה רבה רגע להשתתפות, ואני רוצה רגע להמשיך למשימה האחרונה של השקף הזה. אז יש לנו עכשיו את המייל הראשון, אחרי זה מייל של דמות, ואחרי זה מייל של סגנון של תפקיד, ואני רוצה בפרומט הבא באותה שיחה להגיד לו, צור לי טבלה השוואתית בין 3 המיילים. עכשיו אני לא רוצה שיכתוב לי שום דבר, אני לא רוצה עוד מייל, אני רוצה שהוא ייקח את מה שנכתב כרגע, ויתחיל לעשות לי הצלבה בין הדברים, וייצור לי טבלה מסודרת, עם השוואה בין כל המיילים שהוא קיבל, ותלחצו Enter. אז קחו רגע להעתיק, צור טבלה השוואתית בין 3 המיילים. בינתיים נסתכל על שאלות נוספות שעלו בצ'אט. איך ניתן לצלם את מסך המחשב אל הטלפון הנייד? אני בנייד וכותב בנייח. כעיקרון, אפשר לצלם, אם אתה במחשב לדוגמה, הכי מהר שאפשר, יש כפתור שנקרא אינטרנט שיפט S, אינטרנט זה הסימן הזה בצד שמאל למטה, שזה כמו Windows, ולוחץ על שיפט ולוחץ S, ולמעשה עושה לי יכולת לסמן מה שאני רוצה במסך, וזה באופן אוטומטי שברגע שאני מסמן אותו, הוא עושה לו העתק, אתה יכול להדביק את זה לוואטסאפ שלך או למייל שלך, ואז לגלגל את זה למחשב שלך. מזכיר, מי שלא מכיר, זה כלי נורא נוח, Windows Shift S,
אני פותח מין מסך כהה עם פלוס, אני יכול לסמן מה שאני רוצה מהמסך הקיים, זה נשמר אוטומטית בהעתק, ואני יכול להדביק אותו לכל מקום אחר שאני רוצה לעבוד. אולי אני רגע רץ לג'ימייל שלי, הג'ימייל שלי, אז מי שמסתכל רגע על שלי, הנה גם דוגמה שעשיתי, פה עשיתי את דונלד טראמפ, תקשיב אני אומר לך כי אתה אדם מוכשר, אבל מה שקורה עם אחרים לישיבות זה אסון, זה נראה רע, זה מרגיש רע, זה לא מקצועי, וכך וכך, ואז ביקשתי ממנו עוד דוגמאות מאוד אנשים אחרים, וביקשתי ממנו אחר כך לעשות לי טבלה. אוקיי? את הטבלה שהוא יצר לי, מעניין הוא גם יצר את הנחת יסוד, טון וסגנון והנעה לפעולה. תסתכלו רגע את הבחירות של הפרמטרים שהוא בחר לנתח את השיחה שלי, ותגידו לי בכן, בלייק או בכל צורה אחרת, אם באמת אלה שלושת הדברים שהוא בחר לנתח גם אצלכם. מעניין אותי רגע לראות את הפערים ביני לבינכם, אז רק כמה חיוויים מכם זה מצוין. אז מה שהוא עשה, הוא לקח את הטראמפ שלי, את כל אלה שלו למעשה בחרתי, והוא ניתח אותם לפי הנחת יסוד, לפי טון וסגנון ולפי הנעה לפעולה. הקלאסי, כבוד של זמן לאחר, ענייני, מכבד וישיר. דונלד טראמפ הוא הרבה יותר דרמטי, מוגזם ותחרותי, וההנעה לפעולה זה תראה לי שאתה ווינר. מיקי, תודה. טון מרכזי, הנחת יסוד, מינוח מקצועי, מטרת המסר, מעולה. אילון מאסק, קר אנליטי דוחק, תגביר את הקצב או שאל תבוא. אנחנו רואים למעשה קיבלתי טבלת השוואה. עכשיו, מה זה חשוב לי? פחות חשוב לי במייל הזה שכתבתם לאנשים שמאחרים, אלא חשוב לי שתבינו שהמכונה יודעת לקחת עכשיו טקסטים, בין אם היא יצרה אותה, או בין אם אתם העליתם אותה, ויודעת להתחיל לקרוא אותם, לנתח אותם, להצליב אותם, ולבנות לכם טבלאות השוואה. אוקיי? קחו דוגמה פרקטית רגע, אם יש פה אנשים שהם משאבי אנוש לדוגמה, ואתם רוצים לגייס בן אדם וקיבלתם 20 קורות חיים. אנחנו יכולים להעלות את כל 20 קורות החיים האלה לתוך ג'ימיני, לבקש ממנו לעבור על כל קורות החיים, וליצור לו טבלה השוואתית מקורות החיים. ממקום מגורים, רמת השכלה, רמת ניסיון, התאמה לתפקיד, וכיוצא בזה, אני ממש יכול ליצור טבלה ולהגיד לו, לסמן אותה מי הכי מתאים שיכתוב אותו 1, והכי פחות מתאים שיכתוב אותו 20, ואני יכול לבקש ממנו לנתח את קורות החיים. אני יכול להעלות שני קולות קוראים או מכרזים, ולבקש ממנו תצליב ביניהם, ותיתן לי השוואה ביניהם, על הפדגוגיה של התהליך, על החלק התפעולי שלו, על צורת כתיבה שלו, ואני יכול לנתח דברים שאני מקבל. אוקיי? משרד שמוציא מכרז יכול לעשות את זה מצד אחד, רשות שמקבלת מכרז ורוצה לבחור אם להצטרף אליה, יכולה לנתח את המכרזים ולבחור איך נכון לפעול. עכשיו מה שאנחנו רואים, סימה תכף אני אדבר על העמודות שלך, זה מצוין, סימה כתבה עמודות אצלי שונות. העמודה הראשונה זה מייל סטנדרטי, האחרות לפי הגורם שביקשתי לסגנון כתיבה, כן, זה עמודות אבל מה בשורות, בסדר? הוא אמור לייצר לך בצד אחד את הסגנונות, ובחלק העליון או השני, את המשתנים לניתוח. עכשיו, מה חשוב לי רגע שתשימו לב? אחד, יש לנו כלי שיודע לנתח ולהשוות בין כל תוכן שאתם רוצים. הצעות מחיר של ספקים, איך אני לוקח שני הצעות של מחיר, או 3 או 10, ואומר, תשווה לי. אוקיי? זה נותן לי פתרון יותר טוב ויותר יעיל, אני יכול לצמצם תהליכים. בסדר? דיברנו על השוואה של מיילים, דיברנו על השוואה של קורות חיים, על מכרזים, על קורות קוראים, כל דבר שאתם רוצים לנתח ולהשוות, אתם יכולים להעלות את זה, וכבר אני אראה איך מעלים את הקבצים, ולייצר השוואה. עכשיו, מכיוון שבתרגיל שלנו, לא אמרנו למכונה איך להשוות. זאת אומרת, היא בחרה לבד את דרך ההשוואה. במקרה שלי, היא בחרה הנחת יסוד, טון וסגנון, והנעה לפעולה. יש כאלה שהוא כתב לדגש עיקרי, או מטרת המסר, או רמת הדיסטנס. בסוף, ברגע שלא הגדרנו למכונה איך להשוות, היא בוחרת לבד. אוקיי? וכשהיא בוחרת לבד, לרוב רמות ההשוואה יהיו מתוך ההבנה של מה התוכן הקיים, ומה הדיפולט הכי הגיוני לייצר השוואה. אבל אם אני רוצה לדייק, וחשוב לי דברים מסוימים, אני אגיד לה איך להשוות. אני אגיד לה, אני רוצה שתצדירי טבלה, ותשווי לי לפי הפרמטרים הבאים. 1, 2, 3, 4, 5. ואז אני אקבל טבלה מדויקת לפי הצרכים שלי. זאת אומרת, יש קורלציה מאוד גבוהה
בין השאילתה שאני שואל לבין התוצאה שאני רוצה. אז תשימו לב כשאתם מבקשים השוואה, לא לצאת רק ולהגיד צור השוואה, אלא תנו לו לפחות 2-3 פרמטרים שאתם יודעים שלכם הם חשובים יותר. אתם יכולים גם להגיד לו, תוסיף עוד 3 פרמטרים נוספים להשוואה שלא רשמתי, ותקבלו התרחבות שאולי לא חשבתם עליה, אבל תדייקו בתוך תהליך העבודה מה הייתם רוצים כדי לקבל. אז מעולה, סימה כתבה, פרמטרים להשוואה כללי, הנמקת הבקשה, מעולה, אני רואה סימה, עליתי על זה נכון, ישראל שואל, במקרה הזה מה ההבדל בין כלי הזה ל-ChatGPT? די דומה, בסדר? אמרתי, בתחילת המפגש שלי איתכם, בסוף רוב הכלי LLM נותנים פתרונות די דומים, אז לא יהיה לכם פערים מאוד גדולים אם תעבדו בכלי הזה או בכלי אחר, לפחות ברמה של הדברים שאנחנו מדברים עליהם כרגע. מעולה. אז אחרי שעשינו את התחממנו, כתבנו כמה פרומפטים, הבנו מה זה פרומפט דומה והתוצאות שלו, השפעה של סגנון, חיבור לתפקיד ויצירה של טבלה והשוואה, הגיע הזמן לעלות רמה. וכדי שנבין את הרמה ואיך אנחנו עולים רמה, חשוב לי שתבינו איך LLM עובד. Okay, אמרנו מה זה LLM, Gemini, ChatGPT, Claude, כולם LLMים. LLM זה Large Language Model, זה למעשה מודל שפה גבוה, ולמעשה הוא בנוי ככה. בסוף, Gemini או ChatGPT מוזן להם למעשה את כל הידע האנושי שנמצא היום ברשת. זאת אומרת, תחשבו על ספרייה ענקית, כמו שאתם רואים כאן, שיש לה עשרות אם לא מאות קומות, ואיילים מטורפים, ומיליוני מדפים, שמכילים את כל הידע האנושי שנמצא ברשת הפתוחה. בסדר? אני מדגיש רשת פתוחה, כי הוא לא יכול להיכנס, הג'ימיני שלי, לסביבה סגורה שנדרש בה, שמשתמש בסיסמה, אלא אם כן נתתי לה את זה, אני לא נכנס לזה בשלב הזה. אבל יש כמעט endless מידע שנמצא. וברגע שאני כותב איזשהו פרומפט, אני שולח את הבחורה הזו שנמצאת כאן, להתחיל להסתובב בספרייה האינסופית הזה, ולחפש את הספרים המתאימים בשביל לתת לי תשובה. ואם אני אשלח אותה במין שוטטות לא מובנת, אני כנראה אקבל תשובה טובה, אבל אולי לא מספיק מקצועית. אז בואו ניקח דוגמה, לאיך אני כותב פרומפט שהוא פרומפט טוב, לאיך אני כותב פרומפט שהוא פרומפט מעולה, שיודע לשלוח את הגברת שלי למדפים הנכונים ולשלוף את הספרים הנכונים. אז הנה דוגמה לפרומפט טוב. פרומפט הראשון, יש לי שכן בשם ישראל ישראלי והוא חונה בחניה הפרטית שלי. תכתוב לו מכתב אזהרה מעורך דין לפני תביעה. כותב את זה בשיחה חדשה, Enter, אתם לא צריכים בשלב הזה, ואני אקבל תשובה די טובה. זאת אומרת, אני אקרא אותה, אם אני לא עורך דין, אני אגיד, וואלה, אני שולח לו את זה. נראה לי פצצה, כאילו, חסכתי לי 700 שקל לשעה של עורך דין, אני במקום טוב, זה נהדר. אני אקח את זה לעורך דין, הוא יקרא את זה, הוא יגיד לי, תקשיב, זה בכיוון, אבל זה לא מדויק. זאת אומרת, יש פה פערים שאני חושב שכדאי שתשים לב אליהם, או אולי אפילו לא כדאי שתשלח את זה, כי זה יכול לסכן אותך בדברים אחרים. אז יש פה פער, תוצאה תהיה טובה, הוא לא יגיד לכם שהיא גרועה, הוא יגיד לכם, וואלה, תוצאה טובה, אבל יש לשים לב. אם אני רוצה לעלות ברמת הפרומפט וברמת התשובה שאני רוצה לקבל, אני צריך לכתוב פרומפט בסגנון הזה. אתה עורך דין מצליח בעל 20 שנות ניסיון, אתה מכיר את החוק הישראלי היטב, אתה יודע להיות אגרסיבי ומאיים במידת הצורך, ולהתמודד בהצלחה עם אנשים שפוגעים בלקוחות שלך. אני לקוח שלך וזקוק לעזרתך. יש לי שכן בשם ישראל ישראלי, והוא חונה בחניה הפרטית שלי, תכתוב לו מכתב אזהרה מעורך דין לפני תביעה שלאחריו לא ירצה לחנות שם יותר. עכשיו, מה עשיתי? הסברתי לו מי הוא, אתה עורך דין מצליח. במילים אחרות, שלחתי את הדמות הדמיונית שלי לספרייה, למדפים של עורכי הדין. ולא עורכי הדין, אלה שהם מצליחים ויש להם 20 שנות ניסיון. ואז שלחתי אותה לקרוא את החוק הישראלי ולהכיר אותו היטב. ואז שלחתי אותה למדפים של הסגנונות. זוכרים סגנונות? אתה אגרסיבי ומאיים, וגם יודע מה אתה צריך לעשות בשביל אנשים שהם לקוחות שלך. זאת אומרת, אתה מבין את המטרה שלך, את המשימה שלך. אני לקוח שלך ואני מסביר לו את הרקע. אני לא יכול לצפות שהמכונה תבין את הרקע שלי בלי שנתתי לה. Okay? הוא לא יכולה להסביר לי או להציל לי תוצאה על רקע, על משרד ממשלתי מסוים שנמצא בבעיה מסוימת, אם אני לא מסביר לו את הבעיה. הוא לא נביא, הוא צריך לקבל מידע. ואני מבקש ממנו, והמשימה שלך, תכתוב לי מכתב אזהרה מעורך דין. אבל התוצאה שלו, היא זה שאחריה הוא לא יכנה שם יותר.
זאת אומרת, אם אני לא אכתוב לו מה התוצאה הרצויה, יכול להיות שיכתוב לי מכתב שבסוף אני מזמין אותו לבית המשפט. זאת אומרת, אני מכין איזשהו פרומפט, ואני אסביר לכם ממה הוא בנוי עוד שנייה, שמכיל כמה פרמטרים שיודע לשלוח את המכונה שלי למדפים הנכונים, באיילים הנכונים, בקומות הנכונות, כדי לקבל תשובה יותר מקצועית ויותר טובה. אז פרומפט נכון בנוי מהדברים האלה. מי הוא? מי הפרסונה? אתה כלכלן, אתה תקציבן, אתה איש משאבי אנוש, אתה עובד רשות בתחום הזה והזה, אני ממש מסביר לו איזה כובע אני רוצה שהוא יחבוש בשיחה הזאת שלנו, בפתיחת שיחה הזאת. איזה סגנון אני רוצה לקבל את התשובה, דיברנו על זה מקודם. מה הרקע שחשוב שהוא ידע? מה המידע שרלוונטי שהוא יבין? הנה קובץ שמכיל את כל נקרא לזה, הנהלים שיש לנו במשרד בנושא הזה והזה. שתכתוב את המייל, תכתוב אותו ביחס, בהלימה, לנהלים שלנו. אז הוא יודע מה הנהלים. אני לא בטוח שהוא ידע אותה מספיק טוב אם אני לא אכתוב לו את זה, או אני לא יעלה לו את זה. משימה, מה המשימה שלך, מה אני מצפה שתעשה, ומה התוצאה הרצויה שהייתי רוצה לקבל. זאת אומרת, לא רק מסמך, איזה מסמך, מה התוצאה שלו בסופו של דבר. תכתוב לי פוסט לפייסבוק, שבסופו של דבר יביא לי ל50,000 לייקים של הגילאים האלה והאלה. בסדר? משהו הרבה יותר ברור מאשר תכתוב לי פוסט לפייסבוק. בסדר? זה יהיה מאוד כללי, הוא לא יודע למי, הוא לא יודע מה אני רוצה לקבל, הוא לא יודע מה התוצאות הרצויות, דייקו את התוצאה הרצויה. מהמם. לפני שאנחנו נשים כאן כתבה שאלה, אני חושב שחשוב שנענה עליה, כי עורך הדין אני נתקלת לא אחת בפניות לא נכונות לחקיקה ולפסיקות שנוצרו בצד בינה מלאכותית. מעולה. תמיד חשוב לקרוא, תמיד חשוב לאתגר, ותמיד חשוב לוודא שהוא נותן לי הפניות נכונות. ככל שתכתבו פרומפט טוב יותר, וככל שתיתנו לו מידע יעיל יותר, הטעויות מצטמצמות בצורה מאוד מאוד משמעותית. אבל אף פעם היא לא מחליפה קריאה ביקורתית, ואנחנו לא מעתיקים ומדביקים כל דבר שהוא נותן לנו, בעיקר אנחנו מבקשים מידע מאוד קונקרטי ומדויק, לכן הייתי מבקש ממנו תמיד הפניות לפסקי הדין האלה, לפני שאני בוחר להשתמש בהם, לכן שימו לב גם בדברים שאתם מייצרים. בכלל, באופן כללי, אנחנו חייבים לקרוא ולבדוק את הדברים לפני שאנחנו מעתיקים ומדביקים אותם הלאה. בסדר? הוא נכון, יש לנו לפעמים טעויות. ככל שנבנה אבל את המכונה טוב יותר, ונבנה את זה טוב יותר, זה יעיל יותר, וזה יצמצם משמעותית את הטעויות שלנו. אבל הוא לא מחליף אותנו באופן מלא. מה המשימה שלכם עכשיו? המטרה שלכם היא ליצור איזשהו מסמך. זה יכול להיות מכרז, מייל ארגוני, משהו שאתם רוצים לכתוב באופן כללי, איזשהו מכתב לתושב, לאזרח, בנושא של פניות. תחשבו רגע על היום-יום שלכם, ועל מה שאתם צריכים להוציא בצורה שכתב. בסדר? לכתוב משהו למישהו, איזשהו מסמך מסוים, זה יכול להיות לעובדים שלכם על נוהל חדש, זה יכול להיות על משהו שקשור עכשיו לחופשת שבועות אם אתם במשאבי אנוש, זה יכול להיות משהו שקשור לעולם של משפט או כלכלה או כל דבר שתרצו, אבל תנסו לצלול למשהו שהוא רלוונטי באמת אליכם. תפתחו שיחה חדשה ותכתבו פרומפט נכון. אני מזכיר לכם, תכתבו פרומפט שאומר, אני רוצה שתתנהג כמו 1, 2, 3, 4, 5, המשימה שלך לבנות לי נניח תוכנית עבודה לשנת 2026, תכתבו את המשימה בצורה קצת יותר ברורה. הנה רקע למשימה, בסדר? הפרויקט שאני הולך לעשות הוא פרויקט בנייה חדש בגני תקווה, זה פרויקט שמותאם לאנשים בגיל השלישי, ואני רוצה להוציא מכתב לאנשים בגיל השלישי שיאפשר להם להבין את הפרויקט, יסביר להם מה הוא מכיל, וגם ייתן להם הבנה למה באמת נכון להם לעבור, במטרה שהם יתקשרו למוקד שלנו ויתעניינו בפרויקט. בסדר? אז זה יהיה גם הרקע וגם התוצאה המבוקשת. אוקיי? בסוף אני רוצה שזה יכיל 1, 2, 3, 4, 5. אם זה ספציפית, נניח כמו הדוגמה שלי של תוכנית עבודה, המשימה, השנה היעדים המרכזיים היו משרד עובר לדיגיטציה, תיצור מסמך שכולל חזון, יעדים, מטרות, כולל ROI, ותכתוב בצורה מקצועית אבל תמציתית, קחו את סגנון הכתיבה שלכם. אז קחו לכם כמה דקות, כתבתי פה 10, אבל הגזמתי בטירוף, אני אצמצם את 10 לפחות, אני אקח את זה ל5 דקות, אפילו אולי אני אעצור אתכם קודם, ותנסו רגע לתרגל. תכתבו פרומפט נכון, ותעשו Enter, ותראו איך התוצאה שלכם הופכת להיות תוצאה יותר טובה, מאשר כל פרומפט אחר. אז קחו כמה דקות,
תנסו להתנסות. ומה שחשוב לי בשיתוף שלכם בצ'אט עכשיו, אחרי שכתבתם את הפרומפט הנכון וקיבלתם תשובה, זה תעתיקו את הפרומפט ותעתיקו לי אותו בצ'אט. בסדר? מעניין אותי כרגע לא התוצאה שקיבלתם, אלא דרך הכתיבה שלכם. דוגמאות שלכם יעזרו לכולנו לחדד איך עושים וכותבים את הפרומפט בצורה יותר יעילה. אז קחו לכם כמה רגעים, אני פה איתכם. כל הנקודות למעשה רשומות, כל המשתנים שחשוב שיהיו בפרומפט נכון, זה באמת מביא תוצאות משמעותית יותר טובות. עוד כמה רגעים. בינתיים מישהי איתי, שיעשה לי איזה לייק, ירים איזה אצבע, שאני ארגיש אתכם קצת. זה לא פשוט להיות בצד הזה, שלא תמיד יודע מה קורה, אז מישהי איתי שייתן לי איזה פרגון קטן, שאנחנו ביחד, תודה בת אל, אהבתי. עובדים על זה אוהד, קח את הזמן, אתה צודק, עוד מסך, אני סתם נדחף מהר מדי. כל טוב. תודה ישראל. יעל כתבה לי באחת השאלות איך אני מייצר סגנון קבוע. אז יש שתי אפשרויות, אני לא אגיע לזה היום. זה אחד, זה בתוך ההגדרות של ג'מיני, אני יכול להגדיר לו מי אני באופן כללי ואיך אני רוצה לנהל איתו את השיחה, שזה נכון לעשות בשלב מסוים, אבל ככל שאתם מדייקים את צורת העבודה שלכם, יהיה נכון יותר לפתוח ג'ם, מין מיני סוכן כזה, שיש שם הגדרות יותר מדויקות וברורות, כולל דוגמאות, ואז שאתם רוצים שהוא יכתוב בסגנון שלכם, אתם פשוט לוחצים על הג'ם שיצרתם, ואתם תקבלו תשובות עוד יותר טובות. אז אנחנו נדבר על זה במפגש אחר, לא במפגש הזה, אבל יש כמה כיוונים, וזה ממש נכון שכל אחד ייצור מתישהו את הסגנון שלו, ואז אתם תקבלו תשובות יותר יעילות. את אותה סימה שהעלתה את הראשון, ועודד את השני, תכף אני אסתכל יחד, ואני אתייחס גם לפרומפטים שכתבתם, ודרככם נרוויח גם פרספקטיבות על איך לדייק את זה אפילו עוד קצת יותר. יעל, נכון, ג'ם עושה לא רק דבר אחד, הוא יכול לעשות הרבה מאוד דברים, תלוי מה אנחנו נגדיר אותו, אבל את יכולה לכתוב ג'ם שפשוט כותב בסגנון שלך ותמיד לפנות אליו, זאת אומרת, לקחת טקסט ולהעביר אותו לסגנון שלך. ניתן לכם עוד כמה רגעים, המסך שלי נתקע בזמני, סליחה. נקצר, ניתן עוד דקה. יש עוד כמה חברים כבר העלו. אני מקריא רגע כמה דוגמאות, סימה שאני מבין שאת באה מעולם של עריכת דין, ואני מקריא רגע לכולם, וניקח ונעשה עוד טיפה פיינטיונינג על אף שכתבת פרומפט טוב. סימה כתבה, אתה עורך דין ותיק בלשכה המשפטית, ואתה מלווה במסגרת עבודתך את אגף השירות הייעוצי הפסיכולוגי. אוקיי? הגדרה מאוד ברורה של מי אני ושל מי הוא, בסדר? ממש מאוד טוב, גם עורך דין ותיק בלשכה, ומה במסגרת התפקיד שלך אתה יועץ פסיכולוגי. זאת אומרת, יש פה דיוק מאוד מאוד טוב לפריזמה שאנחנו רוצים שהוא יביא לראש.
נשאלת על ידי מנהלת האגף, האם ניתן להיעתר לבקשה של תלמיד שמלאו לו 18, שלא לבקש את אישור הוריו למסמך שהוא ביקש עבור הצבא, ולהסתמך באישור שלו בלבד. זאת אומרת, יש פה איזושהי שאילתה, של מה שאנחנו מבקשים לך ללכת לבדוק. ואז עליך לרשום מייל לתשובה בצורה מכבדת למנהלת האגף, בסגנון מקצועי, תוך הסתמכות על הוראות הדין הרלוונטי, תייחס בתשובתך לחוק ההכשרות עצמו. אוקיי? קודם כל, התחלה מעולה, סימה? גם ההגדרה של פרסונה, גם מה הייתי רוצה שנבקש, אבל בדיוק כמו ששאלת פעם קודמת, אני שולח אותו למעשה ללכת ולהכיר איזשהו חוק מסוים, בסדר, נכון? האם ניתן להיעתר לבקשה של תלמיד שמלאו לו 18 שלא לבקש אישור הוריו, ולהסתמך באישור שלו בלבד על מה שהוא ביקש? אם יש לי, אוקיי, את החוק הזה, או את התקנה הזאת, ואני אעלה אותו לשיחה, אני אקבל תשובה הרבה יותר מהימנה. זאת אומרת, אני יכול באותה צורה להגיד לו, העליתי לך את הקובץ של הנהלים עצמם, אוקיי? תעבור עליהם, ומתוך ההבנה שלך, מתוך זה, תכתוב לי את הדברים. זאת אומרת, אני מצמצם את הטעות שלו, ללכת בטעות לקחת ספר ליד ולטעות. לכן פה הייתי מוסיף לו את התקנה או את החוק, או את כל מה שאת רוצה, ולדייק את זה הרבה יותר, ואתה תקבלי תשובה שהרמת נאמנות שלה עולה דרמטית, ביחס לדברים אחרים שכתבתם. אודליה כתבה, אתה מהנדס איכות, משמש בדירקטור הבטחת איכות בחברת תרופות ביולוגית, מבקש לכתוב נוהל לניטור חדרים נקיים לפי כמה תקנות והגדרות נהלי דיגום, זמני דיגום, טווחים לקבלה ודחייה ודרכי פעולה, צור כנספחים טפסי עבודה, צרף סימוכין לדרישות הנוהל. אוקיי? גם פרום טוב, אתם מהנדס איכות, הייתי אפילו במקרה שלך מדייק את התת נושא, כי יש בהנדס איכות הרבה מאוד דברים, וכנראה בתרופות ביולוגיות יכול להיות עוד כמה דברים, טיפה יותר לרזולוציות יותר גבוהות, משימה שלך לכתוב נוהל לניטור חדרים נקיים לפי כך וכך וכך וכך, זאת אומרת, הוא נשלח להכיר את התקנים הללו, ולהגדיר נהלי דיגום זמניים לדיגום טווחים לקבלה ולדחייה. אם היית מסבירה לו למי המשימה, אוקיי, זאת אומרת, קצת יותר אולי על החברת הבטחה או דברים נוספים, הוא ידע לעשות רזולוציה קצת יותר גבוהה. אם יש לך את הנהלים האלה כבר בקבצים של PDF, אם הייתי מעלה לו אותם באופן אוטומטי, גם זה מצמצם משמעותית את התשובה. מצוין. לא ראיתי את הסגנון כתיבה, הייתי מדייק בסגנון כתיבת הדברים, גם הייתי מדייק את האורך, זאת אומרת, אני רוצה את זה כ3 עמודים, בעמוד אחד, בקצרנות, בעריכה, בציטוטים, יכול לקחת את זה לעוד כמה כיוונים. אוהד כותב, כשפותחים שיחה חדשה, זה לא זוכר את מעמיק, נכון, צריך לשנות את זה בהגדרות, לא ניכנס לזה לרגע עכשיו, וכתבת את הפקח אזורי ברשות הטבע והגנים, המשימה שלך היא לכתוב פקודות מבצע לפעילות משותפת עם הגב, כנגד כותפי צמחי תבלין בשמורות הטבע גבעת גד. מאוד רזולוציה ברורה, קטיף צמחי תבלין הוא תופעה רווחת בעונת החורף, כל עוד מדובר בקטיף לשימוש עצמי, זה בסדר, אך קטיף מסחרי בכמויות גדולות שחורגות מהחוק, פוגעת משמעותית בשטחי תא עסבונית, בצומח ובחי, מצוין, העבריינים עלולים לנקוט באלימות או בבריחה מסוכנת, ויש לנקוט באמצעי זהירות כדי לשמור על בטיחות האוכפים. פעילות השתתפו 10 פקחים ו10 שוטרים, ברכבי שטח יש רחפן, צור מסמך הכולל את כל היבטים של הפעילות, מבצעי לוז וכיוצא בזה, ותגובות ושימוש, כתוב בצורה מפורטת, פרומפט מצוין, אני בטוח שאתה בהתחלה הזאת, מביא את עצמך לדיוק הרבה יותר. אם, ובכלל הערה לכולכם, אם יש איזשהו ניסוח מקדים, נוהל קודם שכבר נכתב אי פעם, בסדר? וחשוב שאתם תעלו אותו למכונה, אתם יכולים, העליתי לכם את הנוהל שנכתב לאחרונה, תלמד אותה, הוא לא מספיק טוב, אני רוצה שתיקח אותו ותדייק אותו לפי הפרומפט שכתבתי לך, יצרנו לו עוד רפרנס והכנסנו לו פנימה, ונתנו לו עוד איזושהי הרחבה של היריעה, שזה טוב בשבילו. מעולה, תודה רבה אוהד. אז מעולה, אז יצרנו מסמך, אנחנו מבינים את האירוע, זה קפיצת מדרגה משמעותית, לפעמים לוקח קצת זמן לכתוב את הפרומפט הזה, אבל בקפיצה גבוהה אנחנו מגיעים לתוצאה די טובה. עכשיו, התוצאה הזאת לפעמים מאוד מרגשת אותנו, ואנחנו אומרים, וואי, איזה כיף, כאילו, עשיתי את העבודה שלי, תודה רבה ג'ימיני, אתה מדהים, תודה שהמשרד רכש עבורנו את הכלי הזה. אבל מה שחשוב לי שתבינו, יש לכם כלי שהוא ג'ימיני, שהוא צ'אט על סטרואידים, בסדר? הוא מפלצת. פה עשיתי אותו כרובוט, אבל הוא רובוט שמזריקים לו כל הזמן עוד
ועוד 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 כוח. והכוונה היא לא לגרום לו לעשות את העבודה שלי, אלא אנחנו רוצים שהוא יעשה אותה מדהים יותר טוב ממה שאני הייתי עושה בכלל. זאת אומרת, המטרה שלו לא רק לצמצם לי את הזמן ולכתוב לי את הנוהל, הוא לכתוב אותו הרבה יותר טוב ממה שאני הייתי כותב אותו, ולהביא אותו אפילו לרמות שאולי לא חשבתי שאני יכול להגיע אליו. בסדר? זאת אומרת, אני רוצה שנצא מההבנה שהצ'אט מחליף את מה שאני עושה ומקצר את הזמנים, אלא הוא אמור לדחוף את הרמה שלי עוד יותר גבוה ממה שאני הייתי עושה לבד בזמן שלי. לכן, אני רוצה שתכירו מונח שאני מגדיר אותו Enter הקסם. Enter הקסם אומר, כתבתי פרומפט מעולה, לחצתי Enter, קיבלתי תשובה, יצאתי בוואו, מתאים לי, אני עושה copy-paste, אני מעביר את זה, אולי אני בודק שהפסיקה באמת נכונה, או שבאמת התקנה היא באמת נכונה לפני שאני מעלה את זה. אני לא רוצה שתיפלו ב-Enter הקסם, בהתלהבות הראשונה, של תשובה טובה מאוד שהצ'אט מביא לכם. בסדר? כי בסופו של דבר יש לכם מכונה שעוזרת לכם למתוח את עצמכם לרמה יותר גבוהה, למתוח את היכולות שלכם. זה הקסם של ג'מיני. זה לא רק להחליף אותי, אוקיי? או לעשות את העבודה שלי, אלא ביחד, אני והמכונה, לעשות משהו שאולי לא עושה קודם. הייתי מביא את עצמי לרמה יותר גבוהה ממה שהייתי רוצה לעשות. ולכן, הטיפ שלי הוא לקרוא את מה שקיבלתם, okay? ולהתחיל למתוח את התשובה למקום יותר גבוה. Okay? אני אומר את זה בכנות ובצנעה, שיחה שלא עשיתי בה 5 פעמים אנטרים, זאת אומרת, יצרתי פרומפט, קראתי, דייקתי, מתחתי, המשכתי, הוספתי, ביקשתי דוגמאות, ביקשתי תיקון בסגנון, ביקשתי עוד תקנות, ביקשתי עוד ועוד דברים, היא לא מספיק טובה. יש לי כלי שאני יכול למתוח עוד ועוד ועוד את התשובה ולהגיע לתשובה הרבה יותר טובה מהאנטר הראשון. אז תהיו מאוד מאוד אסרטיביים, תקראו תשובות ותתחילו למתוח את התשובות שלכם יותר טוב, כדי להגיע לתשובה יותר טובה. מבחינתי מינימום 5 אנטרים יביא אתכם למקום הנכון. יש שיחות או דברים שאני בונה עם הצ'אט שעשינו 30 אנטרים. דייקנו עוד וחפרנו עוד וניסיתי לשאול אותו, רגע, זה מרגיש שלא מספיק מדויק. זה לא מחובר בדיוק לקהל היעד, אוקיי? ויש כל מיני שיטות שגם אם אתם חושבים שהגעתם לתוצאה הנכונה, איך אנחנו יכולים למתוח את התשובות קצת יותר, וזה המשימה שלכם. לקחת את התוצאה שלכם ולהתחיל למתוח את המסמך שיצרתם. לדוגמה, כתוב מחדש ושפר את התוצאה פי 3. זאת אומרת, אני אומר לו, תקשיב, כתבת טוב, אבל תשפר אותה. אני גם יכול לשפר אותה במה? תן לי עוד דוגמאות, אוקיי? תן לי יותר ציטוטים. חלק לי את זה ליותר טבלה יותר מסודרת של זמנים. זאת אומרת, אני יכול להתחיל למתוח את התשובה. אוקיי? או צור תוצאה שתבלוט בדרך ייחודית על תוצאות אחרות. אם אני עכשיו צריך להגיש משהו, בסדר? ואני עובד עם המכונה ואני מגיש קול קורא. ואני יכול לקרוא ולקבל תוצאה מעולה, כי כתבתי פרומפט מצוין, והעליתי לו את המכרז, והעליתי לו דברים שאני חושב שהם חשוב שהוא ידע, והוא יצר לי מסמך מעולה. ואני אומר, רגע, לא רק אני מגיש את המכרז הזה, מגישים עוד 30 איש. אז תכתוב לי אותו בדרך שתבלוט, בדרך ייחודית מתוצאות אחרות שיהיו. ואולי תגיד לי למה אתה חושב שאני בולט יותר מאחרים. זאת אומרת, אם אני בתחרות, אני כבר רוצה להביא קצת מה שנקרא טוויסט בעלילה. זוכרים את התרגיל הראשון שלנו? אם אני כותב את אותו דבר, וכנראה החברים שלי שמתחרים איתי, משתמשים גם בג'מיני וכותבים אותו דבר, אנחנו נקבל תוצאות דומות ואני לא ייחודי. אני רוצה לבלוט, תכתוב בלוט. אם אני רוצה לצמצם את הטקסט, תצמצם ב-50%, אבל תשמור את העיקר. או תן דוגמאות רלוונטיים שיתמכו בטיעונים שלכם. קחו את התוצאה שקיבלתם, ותמתחו אותה לפחות 3-4 פעמים. אז כמה רגעים, ותחזרו אליי עם פידבק בצ'אט, כמה אתם רואים שזה באמת שיפר, ייעל או דייק את התוצאה שרציתם לקבל. גם פה אני מצמצם את 10 דקות, ויקח את זה ל4. בסדר, חברים, גם אנשים שמשתמשים בצ'אט, זה game changer. היכולת שלי לקרוא, למתוח ולמתוח. אני כותב לא הרבה, קראתי, אני מאוד אוהב מה שכתבת. אבל אני רוצה לעלות 3 רמות ולהביא תוצאה עוד הרבה יותר טובה. תציע לי זוויות אחרות או פרספקטיבות שונות, שאם הייתי כותב את המכתב בצורה הזאת, או את המסמך בצורה הזאת, הייתי מעיר דברים שלא כתובים פה. בסופו של דבר, אני גם מדבר על זה הרבה במפגש הבא, זה מה המיינדסט שלי בשיחה מול המכונה. אתה יודע, איך אני מותח את עצמי
ואיך אני מסביר את זה למכונה, שכל הזמן תמשוך אותי למעלה, ליותר טוב, ליותר מדויק, יותר מסוגנן, יותר דוגמאות, יותר ברור, יותר מתאים לקהל היעד שלי, כדי להגיע לתוצאה עוד יותר טובה. בסדר? ובסוף אנחנו רוצים, בזכות המכונה, להיות עוד הרבה יותר טובים. אז קחו לכם עוד כמה רגעים, תנסו רגע לשיחה שיצרתם, ותתחילו למתוח את התשובות שלכם. אתם יכולים לשחק עם זה, תצמצם לי, תרחיב לי, תשפר לי, תדייק לי, תציע לי איך לשפר את הדברים. נניח וכתבתי מסמך, בסוף יש לכם 3 מסמכים עם שיפורים, תשווה לי בין כל המסמכים. או הפעילות הקודמת שלנו נקבל איזשהו ווליום של השוואה, שייתן לנו תוצאה שקצת אחרת. אם יש שאלות בינתיים, אתם גם מוזמנים רגע לשאול. אפשר גם בהרמת יד. אוהד, נתת פרומפט שחבל על הזמן, אין מה לומר. וזה 1.5 דקות. אם מישהו מרגיש שזה יקפיץ לו את התשובה, שישתף. אם מישהו הרגיש שזה הרס לו את התשובה, שישתף. אם מישהו הרגיש שזה לא מתח אותו, גם מוזמן לשתף. עוד דקה. אני חושב שבסוף, מניסיון שלי שאני כבר נגיד 2 עובד AI ברמה היומיומית, פה קבור הקסם. הוא קבור ביכולת שלנו להכיר ולהבין מה אנחנו רוצים, או מה היינו חולמים, וביחד עם המכונה להגיע לשם. פשוט קיבלנו כלי עצום ביד שלנו, וההבנה שאני דרכו יכול לעשות דברים שאולי לא חלמתי שאני יכול לעשות, או לא חשבתי שאני יכול להגיע להם, אבל דרך שיחה נכונה עם מכונה אני יכול להגיע למקומות האלה, זו המתיחה האמיתית. הרבה שיחות סלון כאלה שמדברות על איך אנחנו נחשוב, לא יהיה לנו קוגניציה, הוא יעשה הכל בשבילנו. אני ממש חושב אחרת, אני חושב שמאז שאני עובד עם המכונה, אני נמתח מחשבתית כמו שלא נמתחתי בחיי, ואני כן לוקח את עצמי כבן אדם חושב, אני כל הזמן חושב מה אני יכול לעשות יותר, איך אני יכול לדייק עוד, איך אני יכול להביא את עצמי לרמה הבאה, איך אני יכול להעביר תוצאות יותר טובות, לייצר וובינרים יותר טובים, סדנאות יותר טובות, להבין לקוחות שלי יותר טוב, לייצר להם תרבות ארגונית יותר נכונה. זאת אומרת, יש משהו בכלי הזה שמותח אותי מחשבתית, כמו שלא נמתחתי בשנתיים בחיי, בחיים, ולכן אני מאוד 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 חושב שהכלי הזה הוא כלי מאוד קוגניטיבי לנו. נכון שהוא לוקח לי דברים אחרים במקומות אחרים, אבל הוא מאוד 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 חזק. כתב עידן, זה עוזר, אבל התשובות משתנות מאוד מהערה להערה, ויעזור לי מנגנון שבו ניתן להעיר על חלק ספציפי בתוצר, בלי שהכל הטקסט ישתנה. מעולה. התשובה בגוף השאלה. אני יכול לכתוב לו, אהבתי את התשובה שלך, בפסקה השלישית יש שם טענה שאני לא חושב שהיא מספיק נכונה, אני רוצה שתחליף אותה, או תדייק אותה, ואת שאר הדברים תשאיר מבלי לגעת. או אהבתי את התשובה, שמור על הסגנון, על הנושאים העיקריים ותהליך הכתיבה שלך, אבל תן התייחסות ל-1, 2, 3, 4, 5. זאת אומרת, אני צריך במתיחה שלו גם להגיד לו מה לגעת ומה לא לגעת, מה אתה אוהב ומה פחות אוהב, ולמעשה לנהל את התוצאה בשיחה ביניכם בצורה יותר טובה. סימה כתבה, ביקשתי שיקצר את התשובה ועשה את זה בצורה טובה, אחלה סימה, תודה על הפידבק. אז עידן באמת יעזור לכולנו. לא רק תגיד לי לשנות, אלא את זה תשאיר. אני הרבה פעמים כותב, והוא כותב לי משהו, אני אומר לו, תקשיב, פסקה 2, 3, 5 מעולות, אל תיגע. בפסקה 4, אני רוצה שתרחיב אותה, תסביר אותה, תנמק אותה יותר טוב. בום. אני מקבל את הטקסט בחזרה, עם משהו הרבה יותר מקוייל, זו הרבה יותר מאפשרת לי לייעל את הדברים ביותר נכון.
כתב מיקי, הוא בסך הכל משפר מדי פעם, מפעם לפעם, אבל הוא די תקוע בפורמט הראשוני. אחלה, אותו דבר כמו שעניתי לעידן. פעמיים הוא תקוע לך באותו פורמט, תגיד לו, תקשיב, אתה עונה לי באותו פורמט. אני רוצה שתביא לי פרספקטיבה אחרת, או פורמט אחר, או תכתוב בסגנון שהוא שונה, אתה תראה שהדלת משתנה, תסביר לו איפה הוא טועה, אתה מפרק את הפלונטר בעצמך, ולמקבל תשובה עוד יותר טובה בתוך התהליך הזה. אז מהממים אתם, עשינו 3 משימות, אנחנו ממשיכים הלאה, למשימה הבאה שלנו, איך אנחנו מעלים קבצים ומנתחים אותם. אז אני מסתכל רגע בחזרה על הג'ימיני שלי החדש, אני למעשה פותחתי שיחה חדשה, ואמרתי שבפלוס שלי אני יכול להעלות קבצים. במקרה הזה אני יכול לפתוח קובץ, אני אלך רגע לאחד מהקבצים אצלי במחשב. אני אקח איזו הצעת מחיר פיקטיבית שיצרתי, ואני אעלה אותה. אוקיי? אני בוחר במחשב שלי מסמך, ואני אומר לו, תעלה את המסמך, ואני רואה שבכאן הוא למעשה העלה את המסמך שלי. אתם רואים את הקשת המתגלגלת הזאת, זה למעשה קצב העלה, אתם מכירים את זה מצוין, ובסוף כשהוא יעלה את המסמך, אני אראה שהמסמך עלה. אני עדיין יכול לכתוב לפרומפט שאני רוצה. הפרומפט הראשון שאני רוצה שאתם כותבים לו, כשאתם מעלים לו מסמך שהוא חשוב לכם, okay? אני אומר לו, קרא את המסמך. ועמד אותו. הסבר לי, מה זה? בסדר? הרבה פעמים, כשאני מעלה מסמך, ונניח הוא מסמך גדול, או מאוד חשוב לי לפני שאני מתחיל לעבוד עם המכונה על המסמך הזה, שלראות שאנחנו אליין, שאנחנו מחוברים, שאנחנו מבינים אחד את השנייה מספיק טוב, אז לפני שאני מתחיל לנתח ולעבוד איתו על המסמך, אני אומר, תקרא את המסמך, תלמד אותו ותסביר לי מה הבנת, אוקיי? אזכיר לכם, אני אשנה ל-fast, ל-thinking, ואני אעשה play, ואני אתחיל, לפני שאני מתחיל לדבר על האירוע הזה, קודם כל להבין על מה מדובר. אז הוא יקרא את המסמך, הוא אמר, תקשיב, יצאת הצעה לספרינט ביצוע בין 5 ימים, זה מה שכתוב פה, הנה המרכיבים המרכזיים, הלוגיקה המרכזית זה מחשיבה למכניקה, המבנה של המאיץ הוא כזה וכזה, התוצרים וככה, והעלויות הם ככה וככה. עכשיו, אני יכול לקרוא את זה ולהגיד, תקשיב, הלוגיקה המרכזית היא לא חשיבה למכניקה, היא משהו אחר, ואז אני אדייק אותו עוד קצת יותר, כדי שאנחנו נביא את המסמך כמו שצריך, ואז נתחיל לעבוד. אז השאלה הראשונה היא הרבה פעמים שאלה שרק מייצרת את השוויון בשיחה ביניכם, כי הבאת לו תוכן שאתה רוצה לראות שהוא מבין אותו, אם העליתם לו תוכן שאתם לא מכירים בעצמכם, אז אין רלוונטיות לשאלה הזאת, חוץ מבאמת תסביר לי מה למדת על המסמך הזה, כי אתם רוצים שהוא ילמד אתכם, אבל אם אתם יודעים מה אתם רוצים שהעליתם, חשוב שתהיו מחוברים אחד לשנייה, ואז המשימה הבאה שלכם היא כזאת. אנחנו נתחילים שיחה חדשה, לוחצים על upload file, מעלים קובץ, חשוב, בהתאם להנחיות שסיגל דיברה היום בתחילת המפגש, להעלות קבצים שהם ברמת הבטחה שמאפשרת לכם להעלות אותם, זאת אומרת, אין תעודות זהות של תושבים, אזרחים, שמות, תקציבים שאנחנו לא רוצים שלהעלות, ואתם תעשו 2 דברים. 1, תלמד את הקובץ ותסביר לי מה שהבנת, ואחר כך תבקשו ממנו שיפורים לקובץ, ושיסביר לכם את מה שיפרת. זאת אומרת, נניח וישבתי וכתבתי, כתבתי הצעת מחיר, אני יכול לעלות את הצעת מחיר ולהגיד לו, קח את הצעת מחיר שלי ותציע לי דרך לשפר אותה. כדי שאני אהיה באמת זה שיזכה במכרז. אז אני יכול לקחת קובץ שכבר קיים לי, ולהעלות אותו. עכשיו נניח והגשתי מכרז לעבודה עם חברה עסקית, והגשתי אותו והתקבלתי. וקיבלתי הצעת עבודה אחרת שתואמת לאותו דבר. אז אני לא רוצה להעתיק את מה שהיה כאן למשהו אחר, אני אעלה לו את הקובץ, ואני אגיד לו, זה הקובץ, כבר הצלח לי דרכו, אבל אני רוצה לשפר אותו, כי אמרנו, יש לי ג'ימיני אסטרואידים, תציע לי שיפורים, כי יכול להיות שזה שמתחרה איתי בתפקיד הקודם, הוא כבר הבין שהוא הפסיד, והוא הבין שההצעה שלו לא מספיק טובה, והוא כבר עובד על הצעה יותר טובה, אז אני לא יכול לשמור על אותו לבל, אני תמיד צריך לדחוף על. תציע לי שיפורים, והסבר לי מה שיפרת,
זה דרך כלל הגדרה מעולה להסבר לי מה שיפרת. זאת אומרת, לפעמים אני יכול לקבל טקסט ואני לא מבין או לא רואה בצורה מאוד ברורה את השיפור, אז הוא יגיד, תקשיב, זה השינוי שעשיתי, אלה השיפורים שהצעתי. אז קחו לכם כמה דקות, נוותר על 10 דקות האלה. פעם הבאה אני מוריד את הכל ל3 דקות, ברשותכם, אפילו 2. תנסו רגע לעשות, תעלו קובץ, תסביר לי מה הבנת, ויצא שיפורים. אפרופו טיפ קטן נוסף, הרבה פעמים אני יכול לבקש ממנו, נגיד, לעשות לי שיפורים, אבל לא פעם, לפעמים אני עובד על איזשהו קובץ שאני אוהב אותו, ואני לא רוצה שהוא ישנה לי אותו, לא בא לי לשמור עליו כמו שצריך, אבל עדיין אני רוצה לשמוע פרספקטיבה עליו, ואני רוצה לחשוב איך הייתי יכול להפוך אותו ליותר טוב. אז בהערות, כמו שאמרתי, בשיחה מול המכונה, אני אומר לו, אני אוהב את המסמך, אל תיגע בו, רק טוב לי באיזה אזורים היית משפר ומה היית עושה. זאת אומרת, הייתי שומר על המסמך, אמרתי לו, אל תיגע בו, לא אגע בו, הוא רק יכתוב לי את הרעיונות שלו. ואז אני יכול לקרוא את 5 הרעיונות שאני אקבל, דרך אגב אני יכול להגדיר לו כמה רעיונות שיפור אני רוצה, 2, 5, 100, ואז אני יכול לקרוא את רעיונות השיפור שלו, ולהגיד, אתה יודע מה, אני אוהב את השיפור, ההצעה של 5 שלך, תפעיל אותה, ואת ההצעה של השיפור 7 שלך, תפעיל גם אותה. וכתוב את המסמך מחדש. ואז אני אקבל תשובה הרבה יותר מפורטת, ומדויקת להצעות שהוא הציע. למד כתב, ביקשנו ליצור לי קובץ וורד של מסמך, הוא מסרב לעשות את זה, אתה צודק. ג'ימיני כלי של גוגל, הוא פחות אוהב וורד, אז הוא יכול ליצור לך מסמך בגוגל דוקס. בסדר, יש פה יריבות בין תפקידים, בין חברות, איך שתבחרו. אני אראה לך עוד שנייה חוסם, המשימה הבאה שלנו זה להפוך מסמך לדוקס, אז תן לי עוד שנייה. פשוט אוהד כותב לי שהוא מסרב לעשות גם את זה, אז אני כבר אראה איך עושים את זה. אז מהמם, הנה 7, 6, 5, אנחנו עוברים רגע למשימה הבאה. אפילו בצפצף. אז למדנו רגע איך אני מעלה קובץ ואיך אני עושה בו הבנה של סינכרון, ואיך אני יכול לשפר אותו, והמשימה הבאה שלנו היא לערוך מסמך. זאת אומרת, כנסו רגע לאיזשהו מסמך שיצרתם, ולמעשה ג'ימיני בא ואומרת, רגע, אתה תמיד יכול לשאול אותי, ודרך השאלות שתשאל אותי, אני יכול לשפר לך את המסמך הזה או אחר שיצרת. כמו שאמרתי, תשפר את זה לפי 5, לפי 7, תן לי עוד דוגמאות, כמו שעשינו עכשיו. אבל לפעמים, בא לי את המושכות לידיים שלי. בסדר, בא לי, עזוב אותך, תן לי לכתוב. אין לי כוח להגיד לך שבפסקה השלישית תחליף את המילה מדוד למשה. ובפסקה החמישית, במקום מנות, תכתוב פרודקטיביות. כאילו, רק לכתוב את זה לוקח לי יותר זמן. אני רוצה לקחת שליטה לידיים שלי. בשביל זה, ג'ימיני יצרו מודל שנקרא קנבס. בסדר? אני תכף אראה לכם איך זה נראה, איך לוחצים על קנבס, ואז אני יכול לפתוח את המסמך לעריכה. אז אני מראה לכם דוגמה רגע על שלי. נניח והייתי במסמך הזה, ואני אומר לו, אוקיי, המסמך הזה אני אוהב אותו, ואני רוצה לערוך אותו. יש לי פה את האפשרות של ללחוץ על tools, רגע, אני אשים כזה מין פרון זז, אוקיי? יש לי את האפשרות ללחוץ על tools, יש כל מיני כלים שמצטרפים לג'ימיני, והם רק הולכים וגדלים. והכלי שאני מראה עכשיו, הוא כלי שנקרא קנבס, הוא כלי שיש בו הרבה מאוד אפשרויות, אנחנו נביט על אפשרות אחת היום. ברגע שאני לוחץ על קנבס, אני יכול להגיד לו, פתח את המסמך, להעריך. תראה זה, כשאני אומר לו, פתח את המסמך לעריכה, אני משנה לרגע את הצורה של ג'ימיני נראה, כמו שאתם רואים אצלי. פתאום בצד שמאל נמצא כל תהליך הכתיבה שלי והפרומטים שלי מול המכונה, כאן למטה אני יכול להמשיך להתנהל בשיח איתו באופן קבוע עם המכונה. בסדר? זה כאילו קצת זז. ובמרכז יש לי את האפשרות להתחיל לגעת במסמך עצמו, ולשנות אותו ולדייק אותו איך שאני רוצה. בנוסף, יש לי כאן את האפשרות של לייצא אותו, ואני יכול לעשות לו export to docs.
זאת אומרת, כאן אני יכול לייצר אותו בתוך הדרייב שלי, כמסמך דוקס, ולמסף דרייב, שמאפשר לי אחרי זה, אוהד, כמו שביקשת, לייצר אותו החוצה בצורה יעילה ונכונה, וגם שם להמשיך לעבוד עליו בכל צורה כזו או אחרת. כמו שאמרתי, אני יכול במקום תמצית מנהלים, אני אכתוב תמצית וניל, ונעשה עוגה, בסדר? זאת אומרת, אני יכול לקחת כל מילה ולשנות אותה, אני יכול לקחת פסקה מסוימת, לסמן אותה, אוקיי? ולכתוב לו הרחב ב-50%, בסדר? מה שאני יכול להתייחס למקטע מסוים ולשלוח אותו לתוך עשייה מסודרת, ואז הוא יחשוב לבד והוא ייקח את תמצית וניל, סליחה אם הצגתי לעצמי, וירחיב לי אותה קצת יותר, ואני אקבל תמצית הרבה יותר ברורה ומסודרת, ותתן לי את התמצית מנהלים, כי אני חושב שזה לא נכון, ואני יכול למעשה גם פה לייצא את זה לאקספורט. אז המשימה שלכם היא זאתי. היא לקחת את מה שכתבתם, לבחור בטולס, לבחור קנבס, ולכתוב לו פתח לעריכה. אני ממליץ לכם להוסיף את המילה, פתח את המסמך לעריכה. המילה מסמך מדייקת את הבקשה הרבה יותר. שנו את הכותרת של המסמך שלכם, ולחצו על שיתוף ויצרו את זה לדוקס. תצחו כמה רגעים, ותעשו את זה בעצמם. מי שאיתי, ייתן לי איזה סימן, זה ישמח אותי. אני עושה בזה שימוש הרבה פעמים, באמת, כשאני רוצה, תודה ישראל, כשאני רוצה באמת להוציא משהו החוצה, אבל בא לי את הטאץ' שלי, בסדר? הרבה פעמים המכונה, תודה חנה, המכונה היא עדיין מכונה, וגם אם אני אלמד אותה את הסגנון שלי, כמו שדיברנו מקודם, היא עדיין תכתוב את ליאור המכונה בסגנון שלה, אבל אני לפעמים רוצה להביא את עצמי, להביא את התבלין שלי, לשנות את הדברים, ואני לא רוצה לעבוד בוורד, כמו שאמרנו, אני עדיין רוצה שיהיה לי את היכולת להחליט לשנות משהו באופן כללי, בסדר? או לחשוב עם המכונה ביחד, זאת אומרת, אני לא רוצה רק להישאר באני מול המחשב, אלא אני רוצה אני מול המחשב עם המכונה ביחד איתי. ואז הדבר הזה מאפשר לי לגעת במסמך עצמו, לפעמים כשאני נוגע אז עולה לי רעיונות עם המכונה, ואז אני משנה את המסמך עוד קצת ועוד קצת, ובסוף אני יכול לייצא אותו לגוגל דוקס, ששם אני כמובן יכול להמשיך לעבוד עליו כמה שאני רוצה, ולדייק אותו עד הסוף. אז תודה לחבר'ה שענו, זה אחלה כלי, אני קופץ אתכם לעוד תחנה נוספת, מה שהבטחתי לכם בתחילת הדרך, זה המקום של לייצר תמונות. בסדר? אני מראה דוגמה, בדרך הדוגמה משימה, תקוע במצב של טעינה, מקסימום תעשה לו רפרש לדף. אם זה קורה, זה קשור לפעמים באינטרנט, ולאו דווקא בג'ימיני. לרוב לא אמור לו להיות בעיות ודברים האלה. מראה דוגמה. יש לנו תמיד את המקום הזה שאנשים מראים לנו, עשיתי תמונות בצורה כזאת או אחרת וכיוצא בזה. תראו רגע מה קרה אצלי במסך, אתם רואים, הסרגל כלים שלי נעלם, ואז אני אומר, מה אני עושה? לחיצה על שלושת הקווים כאן, מחזיר לי את הסרגל כלים שלי בחזרה. אני פותח שיחה חדשה. והפעם אני רוצה לייצר תמונה, אתם רואים שגם כאן יש לי create image, אבל יחד עם זה, יש לי בטולס, שם ראינו את הקנבס, יש לי גם כאן create image. בסדר? זה למעשה אומר למכונה, כנס לפריזמה שאנחנו מדברים בתמונות. אנחנו כבר לא מדברים בטקסט, אנחנו מדברים בתמונות. על דיפולט שלו היום זה להגיד לי, תקשיב, אני יכול לתת לך איזשהו סגנון של תמונה, אם אתה רוצה ליצור תמונה מאפס, אני יכול לבחור בזה. אני רוצה שנעשה איתכם משהו קצת אחר, זה שתעלו לו תמונה, אני לא יודע, שלכם או של המשפחה שלכם, אני אראה לכם דוגמה, ונעשה שינוי על תמונות של דמויות שאנחנו מכירים. דוגמה לאיך עושים, אני לוחץ על פלוס, ואני רוצה להעלות לו תמונה מהמחשב שלי. הוא יפתח לי את המחשב שלי, אני אלך רגע לפיקצ'רס,
ואני אבחר תמונה, נניח זאת. מי שלא מכיר זה ריד הופמן, תכף נראה דוגמה שלו. הוא גם פה יעלה את התמונה, ומה שאני פשוט אכתוב לו זה שנה את צבע חולצה של הדמות לצהוב. ההנחיה שלי פה פשוט, קח את החולצה שלו, תחליף לצהוב. אז הוא ייקח את ריד הופמן, ותראו, יש לו שתי חולצות. בסדר? אז מעניין מה הוא יבחר, יכול להיות שיבחר את החולצה הפנימית או את החולצה החיצונית, לא דייקתי אותו, אז השארתי את זה למעשה לבחירה שלו. ובואו נראה רגע, הוא אומר לי, אני טוען את ננו בננה 2, ננו בננה כלי מדהים ליצירת מצגות, יצירת תמונות, נמצא בתוך ג'ימיני, והנה קיבלתי את ריד הופמן עם חולצה צהובה. ואני אומר לו, אוסף כתר של מלך אנגליה, ונוסיף לו עוד איזשהו ביס נוסף, אז הוא יוסיף לי כנראה עכשיו כתר של מלך אנגליה. דרך אגב, יכולתי להראות לו תמונה של כתר, ואני אגיד לו, קח את התמונה הזאת, את הכתר הזה מהתמונה, ושים לו על הראש, והוא יחשוב לרגע וייצר עוד תמונה של ריד הופמן עם חולצה צהובה, ועם כתר של מלך אנגליה. נהדר, נראה מביך, וכך וכך אני יכול גם לשנות לו. אני אתן לו דוגמה אחרונה, נשנה את רקע לחוף ים בתאילנד. בסוף אני אקבל את ריד הופמן בצבע צהוב עם כתר על הראש בתאילנד. אני אתן לזה עוד שנייה לקרות ואני אתן לכם את המשימה שלכם. זו משימה גם ניתן לה 5 דקות, ואז אנחנו נעבור לנוטבוק לב. בואו נראה את הננו בננה. כמו שאתם רואים, לוקח לו קצת יותר זמן לחשוב פה, כי הוא דורש אני מבקש ממנו יותר טוקנים של עבודה, והנה הוא בתוך תאילנד, עשיתי לו רקע, אז הוא לא מוטמע בפנים, וכיוצא בזה. אז המשימה שלכם, תבחרו כמובן, נעביר אותה ל5 דקות, היא לפתוח שיחה חדשה, ומטרה לשנות תמונה קיימת, תפתחו שיחה חדשה, בחרו את Create Image, פעם היה סימן של בננה, היום הסימן ירד, אז אני אשנה את זה גם אצלי, לחצו על פלוס ותעלו תמונה משפחתית של בן אדם אחד או עד 3 אנשים. תנסו בשביל הפעם הראשונה, לא להעלות עכשיו את השבט כולו, ככל שיש יותר ויותר דמויות, הוא קצת מתקשה יותר. אז ניקח תמונה של 3 אנשים, ותתחילו לשחק. החלף את צבע התמונה, תוסיף כתר, תוסיף סמלה, תוסיף חרב שלכם. תבחרו מה שאתם רוצים, קחו כמה תמונות, תתפנקו, ניתן לזה גג 5 דקות, רגע, אופה. נקצר את זה תכף. ומי שיוכל גם להעלות את זה לכאן, נשמח לראות את התוצאות שלכם, שיצרתם. אחלה משימה כיפית. יש בפייסבוק איזה קבוצה כזאת, שכל פעם אנשים מבקשים ממנה להוריד למישהו משהו, לחסות את הסמלה, לשים אותי ברקע הזה או אחר. היום עם ג'ימיני שלכם, כל כך פשוט תעשו מה שאתם רוצים. תורידו את הדמות שנמצאת מאחוריי, כי יש לכם תמונה מדהימה עם מגדל אייפל, בסדר? ואתם מתים עליה, אבל תקעו את זה מישהו שעבר, ובדיוק חייכתם את החיוך הנכון ויצאתם 100. אז תוריד את הדמות שנמצאת מאחורי הדמות הראשית, בום, הוא נעלם, ויש לכם תמונה נקייה. מיקי אומר, אין לי אפשרות לעשות את זה, כי אני מקבל הרבה בקשות כרגע. זה תשובתו, יכול להיות שיש לפעמים קטעים שיש תיעדוף, של יוזרים שהם בתשלום, אז כנראה אתה ביוזר לא בתשלום, תרפרש את הדף ותנסה שוב. בכלל, אני רואה, מיקי, יש לך משהו שם, אני בטעינה, יש איזשהו משהו שחוזר על עצמו, זה יכול להיות גם קשור לרשת שלך באיזושהי צורה, אבל תנסה לרפרש את הדף לראות. יעל, האם אני מעניקה לו את הזכות לעשות עם התמונה שלי מה שהם רוצים? אנחנו צריכים להבין כשאנחנו מעלים תמונות לרשת, בכלל לג'ימיני, למעשה אנחנו פותחים אותם למרחב משותף, בסדר? האם הוא ייקח את התמונה שלך ויעשה איתך משהו ספציפית מתוך עשרות מיליוני תמונות שעלו באותו יום או אותה שעה לננו בננה? אולי כן, אז אם זה מאוד מרתיע אותך,
אז תשתמשי בגוגל פרו ששומר על הפרטיות שלך טוב יותר, ואם את נמצאת בכלל בסביבת העבודה שלך, ואת עובדת דרך הפרו של העבודה שלך, רמת ההגנה שלך עלתה משמעותית, ולא תהיה לך את הבעיה הזאת בכלל. זה לגמרי בחירה של אנשים, יש אנשים שיותר נזהרים, והרמת הפרטיות שלהם היא הרבה יותר חשובה שלהם, הם לא רוצים לשתף דברים החוצה. אני מכבד את זה, אם אתם מגרסת תשלום, צריך להבין שכן, יש לזה איזשהו סיכוי אפסי, של משהו שיקחו את התמונה שלכם ויעשו איתה משהו, אבל שוב פעם זה באמת ברמה של יחסי אמון שלי ושל מכונה. אני פחות מרגיש ככה, אבל זה חשוב שאני כן אומר את זה, ושתכירו. מישהו הצליח ליצור כן תמונה ורוצה להעלות לה מוזמן, מזכיר לכם, אפשר גם פשוט להעתיק ולהדביק אותה עם המקלדת, סימן של מייקרוסופט למטה בצד שמאל, שיפט ו-S, אפשר לי ממש לעשות העתק על חלק מהמסך ולהדביק אותו פשוט במקום אחר. עוד דקה 2, מישהו כן רוצה לעלות ולפרגן לי שיגיד. תחנה הבאה שנגיע אליה, נוטבוק אליה. אחד הכלים היפים. כמה טיפים לעבודה באמת עם יצירת תמונה. לא יודע, אני לא מכיר אתכם של לדעת גילאים, ילדים וכיוצא בזה. בת שלי יש לה עדיין קונה בגדים בתמו וכל מיני דברים שהיא מזמינה. אז אני לוקח את החצאית או סמלה או מה שיש ואת התמונה שלה, אני מלביש אותה ביחד עם התמונה הזאת, ואני שואל אותה אם זה באמת מה שהיא רוצה להזמין. ואנחנו מרוויחים פה סוג של חדר הלבשה וירטואלי לפני שאנחנו קונים דברים, אז עושים בזה גם שימוש. וגם הרבה פעמים שאני רוצה ליצור לעצמי רקעים או דברים למצגות, אז אני ממש מבקש בפרומפט נכון את הצורך שלי, ואני בונה למעשה תמונות לתוך מצגות שלי. אז במקרה הזה אני לא מעלה לו תמונה, אני מסביר לו את הצורך, מה אני רוצה, מה החוויה שאני רוצה שאני אצור, ואני אעלה משם את התמונות, כמו התמונה שהראיתי אותה, ג'ימיני על סטרואידים עם המזרק הזה, שהראיתי בחלק באמצע הסדנה. זו עבודה שעשיתי עם ננו בננה, אמרתי לו, אני רוצה לייצר איזושהי תמונה של רובוט גדול, עתידני, שהוא למעשה ג'ימיני, שכתוב עליו שם ג'ימיני, יש מזרק שמזריק לו למעשה חומר מסוים, שהופך אותו להיות יותר חזק. צור לי תמונה כזאתי, כמובן לא תמיד יצא לי הראשון נכון, אבל לאט לאט שיפרתי וייעלתי, והגעתי למשהו שהדבקתי לתוך המצגת שלי. אז גם זה אתם יכולים להשתמש מכל דרך שתרצו, עושים פה שימוש גם ביצירה של מוצרים, שיווק של תהליכים, הרבה מאוד דברים שניתן לעשות עם וידאו, עם תמונות. זה גם כן יכולים להתחיל מאפס ולא חייבים להתחיל ישר מההתחלה. מעולים אתם. אני אמשיך? אתם איתי? יש מישהו איתי? הלו? מהמם אתם. אלפים. כתבת, מי שכתבה שנדרש שדרוג של המנוי בשביל הרכיב הזה? לא, התשובה היא לא. זה בא גם בגרסה החינמית, אז אין שום בעיה. מעומים אתם. בואו נדבר נוטבוק אליהם. הוא סוג של דאטאבייס, סוג של מסד נתונים, חכם וויזואלי שעושה דברים נפלאים. אני כבר אראה דוגמה רגע למה זה הדבר הזה, אבל עוד שנייה נגיע. זה האייקון שלו, תכירו, כי הרבה פעמים אנחנו נגיע אליו דרך אייקון, וגם הוא כלי של גוגל, בדיוק כמו של ג'ימיני, שלחצנו על 9 נקודות שם למעלה, אז גם כאן אנחנו לוחצים על 9 נקודות. לרוב לא תראו אותו במסך הראשון, אבל אם תגללו למטה, כי לגוגל יש הרבה מאוד כלים, הוא נמצא לרוב למטה, נוטבוק אליהם. כשאני נלחץ על נוטבוק אליהם, וכמובן אם אני נמצא כבר ביוזר של גוגל, שאתם נמצאים, כי כבר עבדנו בג'ימיני, אז אתם נמצאים שם, אז הוא ישאל אותי דבר ראשון, מה אתה רוצה לייצר,
ואני ארצה לייצר למעשה מחברת חדשה. אני עוד רגע אסביר מה הכוונה של מחברת. והשאלה הבאה שלו תמיד תהיה, אוקיי, אם אתה רוצה ליצור מחברת חדשה, תן לי מידע. אני אעצור רגע, אני אסביר. NotebookLM היא למעשה כלי שהוא סביבה סגורה של דיאלוג מול מכונה, שעובד על מידע שאני מזין לו. זאת אומרת, אם ג'ימיני יכול לתת עכשיו ללכת לספריית הידע האינסופית הזאת, ולבחור ספרים לפי פרומפט נכון, NotebookLM לא יודעת לעשות את זה. היא אומרת, בוא ניצור ביחד את הספרייה שאתה רוצה, שעליה נדבר. ונבנה את המדף. אוקיי? ונבנה את המדף. תזין לי קבצים, תמונות, אתרי אינטרנט, סרטוני יוטיוב, תדביק לי תוכן שאתה רוצה, בוא ניצור ביחד את הספרייה שעליה נדבר, ורק עליה נדבר. זאת אומרת, אני מוריד הטיות חיצוניות, בסדר? ואני מצמצם את השיח לתוך מידע שאני הזנתי פנימה לתוך המכונה. זה מאוד מאוד ממקד את השיח, מצמצם דרמטית את טעויות, כי בסופו של דבר הכל בא מתוך דאטה נתון, ומאפשר לי להיות הרבה יותר יעיל ולקבל תשובות הרבה יותר טובות, כשאני רוצה לנהל תהליך מסוים בצורה הרבה יותר בהירה וברורה, וניתן לזה רגע כמה דוגמאות. בסדר? אני אצא החוצה ואני אלך לנוטבוק LM שלי, תודה רבה לרי דופמן. גם כאן אני אראה לכם בדיוק את הכניסה, לוחץ על 9 נקודות, גולל למטה, ונכנס לנוטבוק LM. בנוטבוק LM אתם יכולים ליצור עשרות מחברות, כל מחברת היא לעולם תוכן אחר, עולם תוכן שהזנתם לו את המידע. אני משתמש לא מעט, ויש לי לא מעט מחברות שנמצאות שם, ואני רגע אראה לכם דוגמה. בסדר? אני אכנס למחברת שנקראת עוגני קריירה של אדגר שיין. לפני כמה חודשים עשיתי סדנה שנקראת חזרה לתעסוקה לשורדי הנובה. והמטרה שלה הייתה להבין שנייה את הקשיים שלהם, את הפוטנציאל שלהם, את מה שהם עשו בהיסטוריה שלהם, ולהחזיר אותם לגלגל של צורת העבודה. ותהליך חקר שעשיתי, פגשתי בן אדם, פגשתי בגרף שלהם שנקרא אדגר שיין, שיש לו איזשהו מודל שנקרא עוגני קריירה. ומאוד מאוד אהבתי את זה, ורציתי ללמוד על זה עוד, ולהוציא מזה באמת איזשהו כלים לסדנה שלי. אז מה שעשיתי, פתחתי מחברת שנקראת עוגני קריירה של אדגר שיין, ניכנס זה ביחד, והתחלתי להזין לו כל מיני קישורים שעברתי ורפרפתי של אדגר שיין. מאמרים שהוא כתב, את המודל שהוא עשה, את השאלון עצמו, את הניתוח של השאלון, כל מיני דברים שמבחינתי היה לי טוב להניח פנימה לתוך הלמידה, ומכאן יש לי בצד שמאל את המקורות מידע שנתתי לו, ובמקביל יש לי בחלק האמצעי, זה ג'ימיני שנמצא בנוטבוק LM. זאת אומרת, פתאום יש לי ג'ימיני, שמה שעשינו עד עכשיו עובד בדיוק גם כאן, אבל הפעם הוא יודע לדבר רק עם התוכן שנתתי לו. זאת אומרת, אם אני עורך דין, ואני אעלה לו את כל קבצי הדין שאני רוצה לדבר איתם בנושא הזה, והעליתי לו אותם, הוא ידבר רק עם מה שהעליתי לו, הוא לא יברח למקומות אחרים, הוא יהיה נעול אסטרטגית בתוך התהליך הזה. וכשאני מזין לו את הנתונים, אני ממש יכול להתחיל לנהל שיחה על הנתונים עצמם. באיזה אופן של עולה עוגני קריירה מתייחס לערכים, מניעים וקישורים אישיים? הוא נותן לי תשובות. לא כשאני נותן לי תשובות, הוא אומר לי, הנה ציטוטים והאתרים שממנו אני מושך לך את התשובה. אוקיי? ואחרי זה אני אומר לו, כמובן באנגלית כמה שאלות התסמונות שלמדתי מתוך הדברים האלה. ושאל אותו מה למדתי על עצמי ודברים אחרים שיכולים להיות. ואז אני למעשה הולך ומדייק את תהליך העבודה ומדייק את צורת ההתייחסות שלי אליו, שמאפשרת לי ללמוד מתוך התוכן שיצרתי. אוקיי? החלק הימני של המסך הוא החלק שנקרא הסטודיו שלו. אני יודע להעלות לו מצד אחד מידע, אני יכול לנהל שיחה שלמה על המידע הזה, לצמור מסמכים וכיוצא הזה, ואני יכול גם לעשות את המסמכים האלה ויזואליזציה. בסדר? לדוגמה, אני יכול ליצור ממנה מצגת. בואו נראה רגע מצגת שהוא יצר לי. פה ארכיטקטורה של השפעה של מירון גלובלי למניע האנושי. אני ממש יכול, תראו מצגות מדהימות הוא מייצר.
אנחנו במפגש הבא, השבוע אנחנו נלמד נוטבוק LM, מצגות, שיפור, דיוק ואיך עושים את זה כמצגות, אבל יש פה יכולת לקחת כל קונטנט שיצרתי או העליתי ממנו, והוא יודע להפוך אותם למצגת מעולה, הוא יכול גם לעשות לי לא רק מצגת, הוא יכול לעצור לי גם מיינדמפ שאני מאוד אוהב את זה, אני לקחתי את כל התוכן שלך, ובניתי ממנו את ההבנה של איך אני חושב שהוא בנוי. הנה העוגנים, הנה הגדרת העוגן, כך הוא היה מגדיר אותו, הנה 8 העוגנים, אלה 8 העוגנים שלך, כל עוגן יכול להיות מפורט למשהו אחר, תחשבו על כל מידע שאתם רוצים להזין, הוא יודע לספר ממנו סיפור אחר בצורה מעניינת, ועוד דוגמה אחרונה לפני שאני אתן לכם לעבוד, אני יכול גם לייצר ממנו מה שנקרא אינפוגרפיקה, קח את כל התוכן שנתתי לך ותיצור לי איזה one pager כזה צבעוני ויפה, לדוגמה זה, לוקח את התוכן, מנתח אותו ובונה איזשהו משהו ויזואלי על עוגני הקריירה, יסודות המודל, okay? 8 העוגנים הם כתובים כאן, יש פה חיבור של מצפן ועוגן, השוואת שכיחות עוגנים בקרב מנהלים, לוקח דאטה מתוך מה שנתתי לו, ונותן לי יכולת לעשות משהו אחר. מאמן. עכשיו, תורכם חברים. המטרה שלנו היום, ב-20 דקות שנותרו לנו, פחות 5 דקות, הוא לפתוח מחברת. מה אנחנו עושים? נכנסים לג'ימיני, לנוטבוק LM כמו שהסברתי מקודם, ולמעשה מעלים לו תוכן שהיינו רוצים ליצור ממנו מחברת. זה יכול להיות קובץ מהמחשב שלכם ברמת אבטחת מידע שהיינו רוצים, זה יכול להיות אתר אינטרנט או סרטון יוטיוב, אוקיי? יש הרצאה שנורא מעניין אתכם לשמוע אותה, ושמתם לכם אותה בצד, אבל זה 1.5 שעה ובחיים לא באמת נגיע אליה. בואו נשים אותה בתוך נוטבוק LM, נקבל בשנייה תקציר של 1.5 דקות, ואני אוכל להפוך אותה, את ההרצאה הזאת למצגת, ואני יכול לשאול כל שאלה אם אני רוצה על ההרצאה. אוקיי? או גוגל דרייב וכל דבר כזה או אחר. אוקיי? אז ייכנסו לנוטבוק LM, העלו קובץ או סרטון יוטיוב או כל דבר שתרצו, הוא ישלח לכם, תלמדו את התקציר, ותיצרו אינפוגרפיקה וגם מפת חשיבה וגם מצגת, אני אלווה אתכם בתוך התהליך הזה. הכי חשוב זה הפתיחה של המחברת הראשונה שלכם, והעלאה של לפחות קובץ אחד. בסדר? קובץ אחד, שהוא למעשה יזין את המוח של המכונה. אחרי שתעשו את זה, אתם תראו שתקבלו באופן אוטומטי תקציר של הדברים שהעליתם. תלמדו אותו, תקראו אותו, תראו את התוצאה שאתם מקבלים, תלחצו על אינפוגרפיקה, על מיינדמפ ועל מצגת. קחו בחשבון שכנראה המצגת שלכם לא תהיה מוכנה, אולי אפילו עד סוף המפגש הזה שלנו, כי לוקח לו ליצור מצגת 5, 7, 10 דקות לפעמים. אז רק אני רוצה ללחוץ על זה, כדי שאם תצטרפו למפגש הבא שלנו, המפגש הבא שלנו יהיה לא ליצור מצגת, אלא איך אנחנו הופכים אותה ליותר יעילה וטובה, ועורכים אותה. יש שם איזשהו תהליך שצריך לעשות בנוטבוק LM, אבל זה יהיה למפגש הבא, אז לפחות תיצרו מצגת כדי שיהיה לנו אתכם, יהיה לנו אותה על המפגש הבא עם תעלו. בזמן הזה גם ילך איתכם צעד צעד, הלך פותחים מחברת חדשה, נעשה את זה ביחד. מזכיר, 9 נקודות, יורד למטה, נכנס לנוטבוק LM שלי, אני ספציפית לא אפתח מחברת קיימת, אלא יבקש ממנו create new, ליצור מחברת חדשה. הדיפולט שלו זה להגיד לי רגע, מאיפה אתה רוצה לעלות תוכן, אני אתן דוגמה, אני אכנס ליוטיוב, אכנס ליוטיוב, ואני אחפש הרצאה של אחד האנשים שהיה הכי מעניין לי לשמוע אותו, זה קן רובינסון. אדם מאוד מעניין, לא קשור לוובינר שלנו, מתעסק ביצירתיות ועולם החינוך, ופה אני לא אבחר את כל הסרטים, אני צריך לבחור סרטון אחד. במקרה הזה נגיד יש לי סרטון של 20 דקות, The Edu Schools Kill Creativity. אני אבחר את הסרטון. גם? אבחר את הסרטון,
ואני אעתיק את כתובת האינטרנט שלי. ברגע שיש לי את כתובת האינטרנט שלי מועתקת, אני חוזר לנוטבוק LM שלי, ואני אומר לו, אני רוצה להכניס לכאן יוטיוב. רץ פנימה ואני מדביק את הקישור, את הכתובת URL של הסרטון הזה, ואני אומר לו insert. בצד שמאל התחיל לעבוד אצלי, ואני רואה שהוא העלה אותו, וכבר קיבלתי תקציר של ה-20 דקות האלה, בעברית. Okay, קחו סרטון של יפני של 3 שעות, בנושא שמעניין אתכם, שימו אותו פה, הוא ייתן לכם תקציר בעברית, ותוכלו לשאול אותו כל שאלה על ההרצאה הזאת בעברית ודברו בשפה שלנו. זאת אומרת, הוא גם כלי מעולה ליכולת להקשיב לדברים שאני לא מבין בשפה כזו או אחרת, או מתקשה עכשיו לשמוע הרצאה של שעה באנגלית. שימו אותה פה, תתחילו לדבר. אז מה זה אומר? מה הכוונות שלו? לאן אפשר להתקדם? והוא נותן לי, הטקסט מציג את תפיסתו של סר קן רובינסון לצורך המכריע במהפכה ובחינוך העולמי. הוא טוען כי בית הספר מדכאים יצירתיות, זה נכון. והוא גם נותן לי עוד שאלות המשך. כיצד מערכת הנוכחית פוגעת ביצירתיות, מהם 3 תכונות, ומכאן אני יכול לנהל שיחה שלמה עם המכונה על התוכן שהעליתי. הוא לא יוצא החוצה. בסדר? אם אני ארצה, אני יכול ממש להמשיך ולהגיד, רגע, אני מת על קן רובינסון, אני הפעם רוצה לקחת עוד סרטון שלו, פעם את הסרטון הזה, זה אותו סרטון, אחד אחר, אני יכול גם להעתיק אותו עכשיו גם, כן. אחזור, אני אוסיף לו מקור ב-add source, גם פה אני אגיד לו, זה גם בסרטון יוטיוב, אני יכול להכניס 50 קישורים או מאמרים או PDFים או פאורפוינטים, כמעט כל קובץ הוא קורא, וזה לא משנה מאיזה סוג, ופתאום יש לי עוד סרטון שנמצא כאן, ואני יכול להתחיל ליצור עוד ועוד תכנים שעולים מתוך התהליך הזה. מירב כתבה, מכיוון שאין לי פה מגביל אותי בכמות המידע שאני יכול לעלות, כן, מגביל אותך, אך עדיין, אם אני לא טועה, מדובר בכ-20 קבצים, אני חושב שזה לא רע לפחות להתחיל איתו, הוא מגביל גם אם אני לא טועה ל-20 מחברות ראשונות, אבל אני חושב שכנקודת התחלה, זה מדהים, בסדר? זה באמת באמת מדהים, ומה שיפה עוד להגיד, מירב, ולכל מי שאיתנו, זה שבמסגרת שיתוף הפעולה שיש למדינה עם גוגל, אז אתם מקבלים גם את ג'מיני וגם את נוטבוק LM בהרחבה שלהם ביחד. רות כותבת, הוא מעלה קבצי אקסל, לפעמים הוא קצת מעצבן בקבצי אקסל, אז עדיף פשוט לשמור אותם כ-PDFים ולהעלות אותם. אם נכנסים לקובץ, אומר save as, תשנו למטה על PDF ותעלו PDF. בעבר הוא לא היה מעלה, עכשיו זה משתנה קצת, בעבר נוטבוק LM היה מאוד אנטי מייקרוסופט, גם הוא לא היה מוכן להעלות וורד. בסדר? כאילו, אתה רוצה, תעבוד בפלטפורמה שלי, ואז הייתי שומר PDFים, היום וורד הוא מעלה, פאורפוינט הוא מעלה, אקסל הוא כזה בדיוק במעבר, אז את יכולה לשחק עם זה קצת. אוקיי? פה זוכרים שדיברנו על איך אני משתמש בזה, אני רוצה ללמוד תוכן חדש, אני מעלה תכנים ולומד את זה ביחד. יש לי פרויקט שאני רוצה שכל הקבצים שלי יהיו מנוהלים במקום אחד, אוקיי? פותחים שכונה חדשה במקום מסוים, אני פותח מכרז מסוים, יש לי מלא מצגות, מלא תוכן, מיילים שאני רוצה שיהיו בתוך התהליך הזה, שיחות שאני יכול לדעת הכל לנוטבוק LM, והוא הופך להיות העוזר פרויקט שלי. אני יכול לשאול כל שאלה על הידע שהעליתי לו ולקבל תשובות טובות יותר. זאת אומרת, הוא יכול להיות ממש ניהול פרויקט בשביל. יעל כותבת, האם תוכל להסביר בקצרה איך כיצד לחבר את הג'ם לנוטבוק LM? יש מפגש שלם על ג'מים, אבל אם את מכירה, זורק לך את זה רגע באוויר, כשאת פותחת ג'ם או שאת עורכת ג'ם, יש לו מקום שכתוב knowledge, פלוס של knowledge, ושם אפשר לחבר לו מחברת. בפתיחה הוא אומר לך איזה מחברת את רוצה לחבר, ואז אפשר לחבר את זה ביניהם. ולמה אנחנו רוצים לעשות קישור ביניהם? גם שאלה טיפה של מתקדמים, אני אענה לרגע. אם אני רוצה מחברת שתהיה הדאטאבייס שלי, שתהיה העוגן של המידע שלי, אבל אני עדיין רוצה שמתוך העוגן הזה אני אצא לעולם הגדול החוצה, אז אני מחבר ביניהם.
כי אם אני נשאר במחברת, אני נשאר בסביבה הקיימת. החיבור לג'ם, למעשה לסוכן של ג'ימיני, מאפשר לקחת את הידע הזה ולצאת לעולם הגדול, ולנתח, להוסיף עוד מידע, לחזק עוד דברים, ולתת תשובות אחרות שנוטבוק לא יכול לתת בתוך התהליך הזה. זה כדאי ואף רצוי, זה המשימה שלנו ואנחנו רוצים לעשות. מהממים אתם. אז אם מישהו הצליח ליצור איזושהי אינפוגרפיקה כזו או אחרת, הוא מוזמן. לחיצה על כל אחד מהסטודיואים למעשה פותח את התוצאות של הסטודיו. יש לי יכולת ליצור בו פודקאסט, יש לי יכולת ליצור מצגת מדברת, מצגת באופן כללי, מיינד מפ הראיתי לכם, ריפורט כמו איזה one pager שהוא יכול לתת לי, פלאש קארדס וקוויז, כלי מעולה ללמידה. הבן שלי יש לו עכשיו מתכונת ומנהיגות. אז אמרתי לו, בוא נשים את כל הקבצים שיש לך על מנהיגות, מה שלמדת, הם לומדים הרבה על גם תפיסת פילוסופית, פבלובית, מחקרים. אנחנו מעלים את כל המקורות לכאן, ואני אומר לו, צור לי פלאש קארדס על הדבר הזה, תעשה לי מבחן על כל התוכן שהעליתי לך, תיצור לי פודקאסט של 5 דקות שמדבר על התוכן עצמו, ותרצון לי סרטון הסבר של 7 דקות על כל התוכן, שים את זה באוזניות והילד לומד. בסדר? היום סטודנטים לומדים בנוטבוק אליהם. מעלים את כל המסמכים של הסמינר שלהם, או של התוכן שהם לומדים באוניברסיטה, לתוך זה, הם מתחילים לשאול שאלות, ולקבל תשובות, ולעשות קוויזים, ולדייק את עצמם כל הזמן. איך עורכים ומשנים מירב לוובינר הבא. ולא תמיד הכל אפשר, וזה לוובינר הבא. נכון, ומירב אומרת, אפשר לדייק את הבקשה גם בצד שמאל, גם זה הוובינר הבא שלנו, הוא ייקח את הנוטבוק אליהם קצת פנימה, בסדר? יצלול לתוך איך אני מדייק, איך אני מביא תוצאות יותר טובות, איך אני עורך את המצגות. זה הראונד הבא שלנו, אז תיצרו לכם כמה דברים בסטודיו, ותצטרפו למפגש שלנו ביום רביעי, ונוכל לעשות גם את הדברים הללו. מהמם. אז אנחנו ממש בדקות אחרונות, אז אם יש למישהו עוד שאלה 2-3 מוזמנים לכתוב לי בצ'אט, אני אנסה לענות על כל מה שאני עוד יכול בזמן שנותר לי, וסיגל הייתה לכם קישור למשוב, אתם מוזמנים להקליק עליו ולענות. האם יש אפשרות להעתיק קישור של אתר בעברית? כן, כל אתר יכול לעלות, אלא אם כן האתר חסום. בסדר, יש אתרים מסוימים שחוסמים את הגישה הזאת, אז לרוב כן. האם אתה ממליץ לעבוד באנגלית, בג'מיני ובנוטבוק? אם זה native language שלך, כן. בסדר? אם זה מקשה עליך או מעיט אותך משמעותית, תעבוד בעברית, התוצאות מצוינות. שאלתם אם תחזור לדרכים לקוויז שהצעת לדרך לימוד, גם אמרתי, אני יכול בנוטבוק אליהם להעלות את הקבצים שהייתי רוצה להעלות, יש לי את כל המחברת למידה בתחום מסוים, מהמחברת הזאת אני יכול לנהל שיחה עם ג'ימיני על התוכן הזה, לשאול כל מיני שאלות, או אני יכול להגיד לו, תשאל אותי שאלות שהיו שואלים אותי במבחן ותן לי את התשובות, דוגמה אחת, או ממש ללחוץ לו על קוויז והוא יוצר לכם מבחן, אתם יכולים לענות אותו, או פלאש קארדס, מין מושגים שיכולים להסתובב. האם ניתן לשלוח את הזומים המוקלטים? כן, בוודאי, כל הזומים עולים לאתר, סיגל תדייק את זה עוד שנייה. זהו, אני אענה. אז גם שלחתי בבקשה את הקישור למשוב, וגם יש לנו את ה-QR על המסך, אז ממש ממש חשוב לנו שתענו, אנחנו לומדים מזה המון, בבקשה קחו דקה לענות. וגם שלחתי קישורים גם לאר הידע, כל הוובינרים שלנו, כל ההקלטות, המצגות, החומרי עזר, במידה ויש, אנחנו הכל מעלים לשם, וגם אנחנו שולחים מייל לכל מי שנרשם עם קישור לשם גם. אז כמובן הכל נמצא שם, אז אפשר גם לראות, וגם להצטרף, מי שעוד לא נמצא אצלנו בקבוצה שקטה, אז גם מוזמן להצטרף בקישור ששלחתי, והנה גם יש לנו כאן קישורים. אז אני אקח עוד דקה רגע לסכם, אז אני שמח שהצטרפתם אלינו היום, סטפ 1 לנוטבוק ולנוטבוק אליהם, לג'ימיני ונוטבוק אליהם, היום ככה נפגשנו מסביבת ג'ימיני, הסרגל ההתמצאות שלו, כתיבה של פרומפטים, חיפוש, בנייה של שיחות, מתי פותחים שיחה, מתי לא, איך מוצאים שיחה קודמת, על כל הזה של מה זה כתיבה של פרומפטים, איך כותבים אותה נכון, פרומפט זה תשובה זהה, שינוי סגנון, משנה גם את הסגנון וגם את התוכן, אפשרות לבחור סגנונות שונים, היכולת שלי לקחת תוכן ולהשוות אותו ולהפוך את ג'מיני ככלי שמנתח דברים ומדייק אותם,
למדנו לכתוב פרומפט נכון, איך הוא בנוי מפרסונה, מרקע, משימה, תוצר, סגנון, מידע, איך אני עושה את זה בצורה נכונה, איך מעלים קובץ, איך אנחנו מוודאים שאנחנו מבינים אחד את השני בקובץ, ואיך אני משפר אותו, איך אני לוקח מסמך, ובקנבס אני יכול לערוך אותו, ולגעת בו בעצמי, ולייצא אותו לגוגל דוקס, איך אנחנו בוחרים אימיג' ומעלים תמונה, ומתחילים לשחק אותה, וקצת נותנים לעצמנו דברים ויזואליים אחרים, או איך אפשר ליצור תמונה מאפס בלי בעיה. מה זה נוטבוק אליהם? איפה הוא נמצא? מה הרעיון שעומד מאחוריו? איך אנחנו מעלים מידע פנימה לנוטבוק אליהם? מה הג'ימיני שלו באמצע נותן לי, ואיך אני יכול לדייק את זה, ועד איך אני יכול לייצר דברים בסטודיו. מוזמנים לבוא ליום רביעי, ניקח את ג'ימיני level 1 step up, וגם את נוטבוק אליהם step up, יהיה עוד יותר פרקטי ויותר מעשי גם לעבודה שלכם. אז אני אישית מאוד מודה לכם, ומצפה לראות אתכם בראונד הבא. תודה רבה לכולם, יש עוד מישהו שאלות אחרונות, זה הזמן. ה-QR השמאלי לא פעיל, אוקיי, אנחנו נבדוק את זה, נשלח את זה במייל גם. בסדר, את הקישור התקין, תודה. וכן, לגמרי שגם יהיה שקט. המשך ימים שקטים. טוב, תודה לכולם. תודה ליאור. בשמחה.